שלום לכם, תודה שהצטרפתם לזמן כנסת. לפני הכל, כמה מילים על הבריונות של חבר הכנסת עופר שלח. תראו, במשך 3 שבועות הצליחו להסתיר מעיני הציבור את ההשתוללות חסרת המעצורים של שלח. על הדבר הזה הצליחו לחפות בערוץ הכנסת. ערוץ הכנסת, שממומן מכספי ציבור, שאמור להביא את השקיפות לצופים, לנו. והעיתונאים, חברי הערוץ, שתקו. והעובדים גם כן חששו כמובן, ואגודת העיתונאים רואה את כל זה ונעלמת. 3 שבועות, כן? 3 שבועות. העובדים בערוץ נשלחו לפוליגרף כדי לבדוק מי הדליף את הקטע, ושתי עובדות נשלחות לביתן. כל זה למרות שיצאו דוברות אמת בפוליגרף. תקשיבו חברים, מדובר בהזיה. אנחנו אנשי תקשורת, אין מצב שנהיה עסוקים בלהסתיר ובלהשתיק. ולגבי עופר שלח, חבר הכנסת, הוא לא מקבל את הגינויים מחבריו הפוליטיקאים. לעופר שלח מותר להיות בריון, אלים, לכנות עיתונאי כלומניק ואפס. אם היו קוראים לו מיקי זוהר או מירי רגב או דוד ביטן, היו כבר דורשים את פיתוריו. אבל לנציג יש עתיד מותר הכל. נפלט לו, אופס. שוב ברוכים הבאים לזמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו. בשעתיים הבאות ננסה, כמו תמיד, להביא אליכם את הדברים המעניינים ביותר שקרו היום בכנסת ישראל. מיד נרחיב בנושאים. פתחנו כמובן להתפרצות של חברי הכנסת עופר שלח, נעסוק גם בדיון כל כך חשוב למניעת אלימות במשפחה שהתקיים היום, וכמובן גם דיון בוועדת כספים, נעסוק בזה בהרחבה, וגם כנס חירום בכנסת תחת הכותרת עוצרות את הסיפוח עושות שלום. מעניין? נדבר על זה. שלום לארי גלהר, אבי גרינצייג. מה העניינים, חברים? כן, מה אתם אומרים על עופר שלח? אתם יודעים מה? בואו נראה קודם כל את הקטע של עופר שלח, ואז אנחנו נדון. חשבתי שאת רוצה להתעניין בנו קודם לפני עופר שלח, אבל פחות. מכיוון שאנחנו בהקלטה, לעצור עכשיו את ההקלטה, למחוק את הדבר הזה, אז אני אומר, רגע, אז אני... מפני שהדבר הזה ייגמר בתביעה נגדך בבית המשפט. אין לי בעיה, אין לי בעיה להוריד את זה. יש גבול. שנייה, אין לי בעיה לעצור ולמחוק את זה, אבל שנייה. לא, אני לא עונה יותר לאף שאלה שלכם. הרעיון הזה מבחינתי נגמר. לא יכול להיות שאתה תחזור פה על משהו שאתה יודע שהוא שקר. אני לא יודע שהוא אמת, אני לא יודע שהוא שקר. אני יודע שזה מה... אני גם לא יודע שאתה חדלת להקות את אשתך. שנייה, רגע. עופר שלח, אבל אתה... עופר שלח, אבל אתה יודע... לא, הרעיון הזה מבחינתי נגמר. שנייה, אבל אתה יודע... הם לא יכולים לתדרך את זה. אבל הם מתדרכים, מה הם לא יכולים? הם עושים את זה. אז בוא תגיד שזה שקר. הרעיון הזה מבחינתי נגמר. מה זה? אני לא צריך להכחיש את הדבר הזה. תגיד, אתה חדלת להקות את הילדים שלך? אבל עליי לא אמרו את זה. תכחיש! אני אומר את זה עכשיו, כי שמעתי, כי מישהו אמר לי את זה בחוץ. יש לך חוצפה של כלומניק שיושב פה וחוזר על משהו שהוא שקר מוחלט. אתה יודע שהוא שקר מוחלט. אני מכבד אותך. אוקיי. אני שאלתי אותך בצורה הכי מכובדת. אני גמרתי להתראיין לכם, אני גמרתי להתראיין לך. לא יכול להיות שאתה תחזור על משהו שאתה יודע... אני שאלתי אותך את זה... אתה יודע שמתדרכים. מי? חתיכת עבד שכמוך, מי? מי? אני מדבר אליך בצורה מכובדת, למה אתה מדבר ככה? כן, חברים, בסוף הוא איים שהוא יפנה למעסיקים שלו. נכון, אם לסכם את התנהלותו של עופר שלח במילותיו של עופר שלח, אז זה חוצפה של כלומניק, ממש ככה. עופר שלח עצמו היה בסך הכל עיתונאי, פשוט כזה שיושב ומראיין ומדבר עם אנשים, וגם שואל אותם שאלות חצופות לפעמים, והוא טבע מהמרואיינים שלו באופן נורמלי להתייחס לשאלות שלו, וכמרואיין פוליטי הוא אמור לדעת שהוא יכול לענות על שאלה, הוא יכול להגיד, הוא יכול לענות בכעס יותר, בכעס פחות, הוא יכול להגיד אני לא רוצה לענות, זה גם לגיטימי, אבל התנהגות כזאת זה התנהגות בריונית, חצופה, אני כבר לא מדבר על זה שהם הלכו לקראתו אחר כך ברוב טובם ומחקו את הקטע הזה. ואחר ועוד... אולי על זה... וגם על זה צריך אולי לדבר עוד מעט. אולי על זה צריך להאמין. אבל, ומחקו וערכו איתו אחר כך, עשו איתו זה סולחה ועוד פעם רעיון מחודש. אבל עצם ההתנהלות שהוא מרשה לעצמו בולפן, לאיים שהוא יפנה לבוסים וכל מיני... איזה... מי אתה בכלל? צריך להגיד, עובדים נשלחו לפוליגרף. ושתי עובדות נשלחות הביתה. ארגון העיתונאים, אגב, הגיב לעניין של הפוליגרף, אבל לא הגיב להתנהגות של שלח. זאת אומרת, פה אנחנו כבר מגיעים לשלב השני של ההתנהלות של ערוץ הכנסת, מול העיתונאים שלו ובכלל מול העובדים שלו בנושא הזה,
התנהלות מוזרה קצת. אבי, זה כסף ציבורי. הם שלחו אנשים לפוליגרף מכסף ציבורי. כן, מצד שני, את יכולה להבין, אם היה איזו הבנה, יכול להיות שהיה איזו הבנה בין הנהלת הערוץ לצורך העניין לבין חבר הכנסת או הדוברות שלו, שהקטע הזה לא יוצא או מושמד, אז יכול להיות שיש כאן עובד של הערוץ שחיפש לפגוע בו. אז אני יכול להבין את הצורך לבדוק מי... נשמע לי הזוי, יש לכם כזה דבר ביד, תשחררו. בוא נגיד ככה, הלוואי ובפרקליטות היו שולחים לפוליגרף כל מי שהבנתי, למשל. אוף, ובמשטרה. כן, על איזה חלק. תראי, את יודעת מה, אז בואו ניקח את זה קדימה פשוט לשלב הבא. כל מה שאמרתם נכון, הכל באמת מסמר שיער. ולכן נשאלת השאלה, איפה חברי הכנסת מהימין? אנחנו יודעים שיש כמעט 60, נכון? חברי כנסת. נניח שאנחנו מסתכלים על האירוע הזה רק כעל אירוע פוליטי, בסדר? וזה כאילו בהמשך לדברים ששאלת, זה מתחבר. אבל איפה חברי הכנסת? למה קולם לא נשמע? הם הרגולטורים הישירים של הערוץ הזה? איפה ארגוני הימין שיכול להיות שאמרו את דעתם, אני לא שמעתי, אבל ברמה של להגיש פניות ועתירות, כדי לדעת מה באמת קורה שם, מי עושה מה, איך, כמה, למה, כי הדבר הזה אמור להיות, כמו שאמרת, הוא כסף ציבורי ואמור להיות שקוף לחלוטין. כן. אם זה אפילו לא קורה, אז אין לי שום ציפייה, דיברת על עיתונאים בתחילת הזה, שאיפה העיתונאים של ערוץ נכון. הכנסת. נכון. עכשיו תראי... שאגב, עיתונאים מוערכים, אני מופתעת. אני מופתעת, שלושה שבועות, הדבר הזה מופתע. אז אני לא מופתע. אין לי ציפייה, אבל שאדם יצא נגד מקום העבודה שלו. אני לא מופתע לא בגלל שזה נגד מקום העבודה. אני לא מופתע גם בגלל שזה מקום העבודה, אבל יש פה עוד משהו. כשכל העיתונאים האלה, שבואי נגיד, הם אמנם אולי לא התחילו אתמול, אבל הם כמה שנים במערכות שלהם. Mm-hmm. כשהם מסתכלים למעלה, נושאים עיניהם, את יודעת, אל התפקידים הבכירים ואל האורחים ואל כל האנשים שיושבים שם, הם מבינים שזה הצד הנכון, שכרגע אף אחד לא משמיע קול, כי אנחנו בעד מישהו, אנחנו קודם כל קבוצה, לפני שיש לנו איזה שהם ערכים או משהו מהז'אנר הזה. זה עצוב. וזה מה שקורה פה. אז זה הסיפור, התקשורת מגויסת, זה הסיפור. היא מגויסת, אבישי כותב ומדבר הרבה על המקום הזה של החוסר תודעה בהכרח של אנשים, של ההתנהגות של האנשים בתוך הסיטואציות האלה. בתוך ההגמוניה. כן, לחלוטין. עכשיו תראה, מפלגת כחול לבן, בתקופת הבחירות, החרימה המון ערוצי תקשורת, בין אם זה עיתונאים ספציפיים, תוכניות וערוצים. כלומר, אני יכולה להגיד לך שלמשל גנץ ולפיד ואחרים, ואנחנו יודעים שאופר שלך עומד חזק מאחורי לפיד, הוא אפשר להגיד שלא ברור מי כפוף למי. הוא הראש. לא ברור מי כפוף למי. שהוא הראש, כן. והם החרימו במהלך הבחירות עיתונאים וזה, ובמקביל יאיר לפיד כל הזמן מתהדר שהוא מגן התקשורת ומגן העיתונאים. זאת אומרת, ההתנהגות של שלח, מי שעוקב אחרי ההתנהלות של כחול לבן ויש עתיד בפרט, לא מופתע. נכון, אבל קודם כל, בהתחשב באיך שגנץ היה נראה ברעיונות, אז זה שמחרימו כלי תקשורת, זה יכול להיות נבע קצת מהגנה עצמית במצב שלהם אז. אבל כן, את יודעת מה, אתמול הזכרתי, דפדפתי קצת בטוויטר של אופר שלח, וגיליתי כמה הוא מוחה על פגיעה בחופש העיתונות, וכמה חשוב לו שנתניהו שם היה איזה ציוץ מהליכוד על דרוקר וזה, אז הוא מיד נחלץ להגנת העיתונות. איפה שלח הזה כשצריך עכשיו לצעוק על שלח המרואיין שפוגע בעיתונאים? כן. כן, אבל זה נכון רק לעיתונאים מצד אחד. אני הסתכלתי על הסרטון הזה, וכאילו מה שבלט בעין, זה העובדה שכאילו שלח באמת מרגיש וחש וחושב, שזה אירוע כמעט על הגבול, שזה אירוע לגיטימי. זאת אומרת, כשבא העיתונאי ושאל אותו משהו שמבחינתו הוא לא אמור לשאול, השאלה הכי אגב כמעט בנאלית שיש, זאת אומרת, על חקירות שהתנהלו שם בכחול לבן, זה גם היה נושא חם באותו אימים. כאילו, הכי איזה. הבן אדם יוצא מדעתו, קשה להתעלם מהעובדה כשמדברים על רם בן ברק ועל האנשים האלה שאנחנו שמענו את הפליטת פה שלו בזמנו על שחורים לבנים ועל כל הדבר. רגע, אני אקח לך. שהם מרגישים אדוני הבית, סליחה. אני אקח לך למקום אחר. רגע, אולי המשפט הכי יפה לתמצת את זה, שמי יזיז את הגבינה שלי, את מכירה את הביתה? אני לא אוכלת גבינות, הסברתי לך גרינצייק, סתם. יש ספר מוכר מאוד, כאילו סתם שמעת, מי יזיז את הגבינה שלי. אז זה ככה הוא נראה שלך, מישהו גנב לו משהו שלו. ערוץ הכנסת, שזה רכוש שלו, איזו לשאול אותו משהו חצוף. אני רוצה לחבר אתכם דווקא לאמירה של רינה מצליח, והיום הודיעו שרינה מצליח תושעה לשבוע, לא תגיש את התוכניות של השבוע, שישי שבת היא לא תופיע על המסך. האמירה של רינה מצליח באה ממקום מאוד אמיתי. כלומר, היא לא אמרה את זה בשביל לנגח מישהו, היא אמרה, ככה אני הרגש, היא סוג של אמת פנימית שלה. ודווקא ממה שארי גלר אומר, יש פה הגמוניה שהיא לא באופן מכוון אומרת את הדברים, זה באמת מה שהיא חושבת. כלומר, גם בערוץ הכנסת, ככה מתנהגים, צריך לחפות על הדבר הזה, על ההתנהגות הבריונית של שלח.
וגם אמירה של רינה מצליח. אני אגיד, אני אתייחס לרינה מצליח ספציפית, כי יש מושג ביהדות של מומר להכעיס ומומר לתיאבון. את מכירה את ההבדל? ההבדל הוא מומר לתיאבון, עושה משהו כי מתחשק לו, כי הוא מרגיש שזה מה שנכון, אבל הוא לא מתעמק, מה שנקרא. יש מומר להכעיס, שזה אדם שיודע שהוא פועל לא נכון, אבל הוא עושה בדווקא, כאילו... אני חושב שחלק מהדול מעיתוני השמאל היותר חושבים, נקרא לזה, שכמו אמנון אברמוביץ' וכאלה, הם, בהגדרה הם נקרא לזה להכעיס. זאת אומרת, הם גם מבינים, אנשים אינטליגנטים מספיק כדי להבין שהמציאות לא תמיד תואמת את דעותיהם, אבל הם מנסים להתפלפל ולנסות למצוא לזה הצדקה. אצל מצליח היא לא שם, באמת, בוא, קשה לי להגיד שראיתי אצלה אי פעם איזו תובנה נדירה, איזו תרומה ייחודית שלה בהגשה או איזה אינטלקט, משהו מיוחד שהיא הביאה לשידור. הייתי לספק לא בקיום ראיתי. של הקורונה. כן, הנה זה למשל, כן תובנה אולי מהמוצלחות שלה. עכשיו, באמת, מה היא מביאה, איזה ערך מוסף היא מביאה? אז אם היא הייתה לפחות מגישה שעושה את עבודתה בסדר, אז בסדר גמור. כשהיא מצטרפת לזה שורה של אמירות בעייתיות, וזה לא האמירה האחרונה, רק האמירה האחרונה היא אולי הקש פה במקרה הזה, אבל יש את האמירה לציבור החרדי בזמנו שרובם אלימים ותוקפים פקחים של מס הכנסה, ואיפה יהיה כל מיני סיפורים. באמת, היא טיפוס של אמירות בעייתיות, ואין לה שום ערך מוסף אחר שהיא מביאה, אז בכנות אני לא מבין למה שהיה לא קבועה. ערוץ 12 צריך לנצל את ההזדמנות. מה, לפטר? כן, בוא, ניפרד לשלום, נמצא מגישה מוצלחת יותר, ונתקדם. ארי, תהיה אופוזיציה לפני שאני אהיה אופוזיציה. תראי, פעם אמר, נדמה לי, קובי אריאלי, כשהוא רצה, כאילו, את יודעת, בשיח הזה על תקשורת, יש מספיק דתיים או ימנים או אין, אז הוא אמר, כאילו, זה לא הוכחה שיש עמית סגל אחד. מתי שאני, הוא אומר, מתי ההוכחה תהיה שיש שימנים נמצאים בתקשורת? שיהיה רינה מצליח ימנית. כן, אבל תראי, אני, רינה מצליח בסוף היא קצת הקורבן במקרה הזה שנוח לשני הצדדים במובן שהיא כמו מה שאנחנו מכירים בוויכוח בין אשכנזים למזרחים, אז היא קצת זו שכאילו הלכה טיפה, לכלכה טפה טיפה יותר מדי. כן. זאת אומרת, אמרה את זה פחות אלגנטי, כאילו. כי בסוף, כאילו, כולם שם חושבים את אותו דבר ומוציאים את מררתם בערך כמעט, באמת, במחשבה דיבור ומעשה. אני לא חושב שאמנון אברמוביץ' חושב אחרת, רק הוא יגיד את זה במילים יותר אלגנטיות. במחשבה דיבור ומעשה, ולכן... כאילו, אז את מבינה, זה כאילו עכשיו נוח לשני הצדדים. גם ל-12 נוח להגיד, הנה, אנחנו, מה פתאום, אנחנו משאים. כן. וגם כאילו לימין קצת, את יודעת, שלא רוצה לקחת את זה, הוא לא מייז להגיע לאיזשהו כיפוף ידיים, אז זה סבבה. ואיכשהו עברנו על משהו שאת יודעת, לא, הסיסטם לא אותו דבר. שזה פלסטר למערכת הרקובה. נכון. וכשאני אומר מערכת רקובה, אז נכון. אני אומרת, נפטר את רינה מצליח, יבואו הדר נכון. ברינה מצליח. לא, אבל לא, אני אגיד לא, אבל זה אמירה. תקשיב, יש אמירה. תקשיב. בוא, ברמה הכי, אתה יודע, בהסתכלות הכי קטנה והכי צרה שיש, ביום שיפטרו רינה מצליח, אחרי זה יפטרו עשרה אראל סגל. תזכירי לי מה קורה עם סגל וליבסקינד? מה קרה איתם? תקשיב. לא שואלים אותך, אותם מפטרים בלי הצדקה. הנקודה היא שביום ש... לא, ביום שיפטרו איש תקשורת כמו רינה מצליח בגלל התבטאות. תלוי איזה התבטאות. אחר כך יפטרו עשרה כמונו בגלל התבטאות. תלוי איזו התבטאות. לא, כי אתה שוכח שלימין ולשמאל במדינת ישראל יש חוק נפרד ויש... יפה. אז את זה צריך לבטל, בסדר. וביום וזה. עכשיו, זה לגבי הפיתורים, שנייה. סליחה. ואני אומרת, אם אתה... אנחנו, תראה, הימין הדמוקרט, כפי שאני תופסת אותו, הוא בעד חופש ביטוי. אני רוצה חופש ביטוי עד לרמה אדם. מסוימת. עד לרמה מסוימת. בואי ניקח את זה לשיח של זכויות אדם. שנייה, זה פלסטר, זה פלסטר, זה פלסטר על רגל קטועה. אתם רוצים באמת לשנות את התקשורת? אל תפטרו רינה מצליח, וגם אל תשאו אותה. יש דילמה קבועה בכל דמוקרטיה, בכל ממשל דמוקרטי. כשבאים לדבר על זכויות אדם, יש את הזכות של חופש הביטוי מצד אחד, ויש את הזכות לשם טוב שתמיד מצד שני, ומחפשים איזון ביניהם. אז יש איזה איזון שכל הזמן בתי המשפט עוסקים בו עד כמה כאן ועד כמה כאן, ויש מדינות שנוטות יותר לכאן או לכאן. בישראל התקבע מצב בסיפור של סרן רייש המפורסם, שהזכות לחופש הביטוי היא כמעט מוחלטת, על חשבון כל רמיסה של שם טוב. אני חושב שהמקרה הזה של אמירה כזאת, של האם ראש הממשלה היה, אני אפילו לא רוצה לחזור על המילים, בסדר? מה שאמרה מצליח, זה לרמוס את השם הטוב בצורה מוחלטת, בלי שום סיבה, אין פה חופש ביטוי פה, היא לא באה לספר סיפור. היא סיפרה, למה? ארי, תסכם לנו את זה, אנחנו ממשיכים. אני חושב שדווקא אני, אם כבר מדברים על חופש ביטוי, אז מה שרינה מצליח אמרה, הוא סבבה, זה מבחינתי אני לא רואה הבדל גדול בין הפופוליזם הזה לפופוליזם אחר, רק שהיא השתמשה במילים אונס, ושמענו אצל זהב הגלון, לפי תורת זהב הגלון, כמה אונס הוא חמור, אז זה שיחק לידיים.
פופוליזם מההתחלה עד הסוף, אסור לדבר, אסור להשוות. חבר'ה, משטרת המחשבות עובדת שעות נוספות, תיזהרו ממנה. אנחנו רוצים לשמוע דברים שאמר ראש הממשלה נתניהו היום על קבינט הקורונה. אני מבקש קודם כל לפתוח באירוע החמור של הקלטה של ישיבת הממשלה שהושמעה בכלי התקשורת. אני לא זוכר בכל שנותיי כראש ממשלה שנעשה דבר כזה, לא מתוך ישיבת ממשלה, לא מתוך קבינט, במקרה זה קבינט קורונה, דיון עם ראש השב"כ זה דבר חמור ביותר. הדבר שאי אפשר לעבור עליו לסדר היום, אני מבקש מכל הגורמים, לרבות מהיועץ המשפטי לממשלה, לאפשר חקירה יסודית. אסור לנו שהדבר הזה ישתרש, אסור לנו שהדבר הזה ישנה. טוב, צריך להגיד, זה לא פעם ראשונה שיש הדלפות מכאלה ישיבות חשובות, סגורות. צריך להגיד, עיתונאי שמקבל את ההדלפה מפרסם. במקרה הזה עמית סגל פרסם. כן. אבל באמת השאלה, מי מדליף? מתוך יש כאלה... תמיד את התקדים בכל מה שקשור לנושאים ביטחוניים, אז כולנו זוכרים את הסיפור של בלאו. אגב, פעם היו הדלפות מישיבות הליכוד. אנחנו זוכרים את הסיפור של אורי בלאו וענת קם, זה כן. תמיד מהווה איזה מודל של הדלפה של מקרה ביטחון, שהעיתונאי בעצם כן צריך לעשות את תפקידו, אבל המדליף לפעמים צריך לשלם מחיר, אם זה באמת משהו שנוגע לביטחון. תראה, אני לא יודע באמת, אנחנו לא יכולים לדעת כמה עצם ההדלפה הזאת, מה שנאמר שם אותם משפטים, כמה הם באמת קריטיים מבחינה ביטחונית, אבל זה יותר הרעיון שמדבר ראש השב"כ בפורום סגור של הנהגת המדינה, והדברים האלה יוצאים החוצה. אני מניח שתרם לזה גם העובדה שהשיחות האלה היו בזום, ואת כבר לא יודעת בדיוק מי לגמרי על הקו ומי יושב ליד כל אחד, וזה לא חדר סגור שמתכנסים כמה ואפשר לעשות את הפלאפונים בצד. שוב, זה יותר אמירה של נתניהו נגד, זה יותר אמירה רעיונית חמורה, נכונה, אבל לא באמת, אני לא חושב שצריך לנקוט פה צעדים אופרטיביים, או שזה אפשרי. הוא לא סומך על השרים שלו. הוא לא סומך על השרים שלו. ובואי, אנחנו מכירים את המערים של מדינת ישראל, זה חדש. אם זה קרה, אז כנראה שיש לו סיבה טובה לא לסמוך. ועכשיו זה צריך לראות מה מנדלבליט יעשה או לא יעשה, למרות שזה לא... לפני מנדלבליט שלא הייתי תולה בו הרבה תקוות, אם רוצים לזהות מי המדליף, כדאי אולי לעקוב אחרי מי שיקבל פינוק בתקופה הקרובה ב-12, וסביר להניח שיש לו איזה קשר עקיף. אולי קיבל שיש לו איזה קשר עקיף. אל תגיד לי שיש יחסים מוזרים בין תקשורת לפוליטיקאים. זה אומנם נשמע כמו תיק פלילי. כן, אני מניח שאנחנו נוכל לזהות. אגב, מבקר המדינה אמר שהוא לא יבדוק את העניין עם מנדלבליט, זה הודיע אתמול. זה קצת חמק. אז גם את זה נזכיר בדיוק בעניין הזה. זה בדיוק, אבל בהמשך למה שהצגת קודם. זאת אומרת, השאלה, מה אמר המבקר? אני לא מתעסק בנושאים האלה, החלטתי מראש, עסקו בעבר, אני חושב שהתפיסה שלי צריכה להיות אחרת. עכשיו, כאן השאלה שהיא בכלל עומדת לכל קבוצה, כשהיא באה ומשחקת על פי הערכים שלה. האם אתה ממשיך לשחק על פי הערכים שלך, גם כשדורסים אותך ורומסים אותך, ובאמת שורפים את כל הקשרים מולך, או שאז אתה אומר, תקשיב, אני מתחיל לשחק גם בטקטיקה של היריב. ובינתיים הימין, צריך להגיד, סופר, סופר, סופר ממלכתי. יותר מדי. וממלכתי. ניקח את זה להקבלה. ניקח את זה להקבלה הפוכה. ממלכתי זה מילה יפה לרופא. אני אשאל אותך שאלה היפותטית. האם מבקר המדינה היה מעז להגיד שהוא לא בודק? אם היו מספרים שנתניהו זייף מסמך לפני 15 שנה, האם אז מבקר המדינה היה מעז להגיד שהוא לא בודק את זה? זה הכל. זה הקבלה הרי. הרי אומר ממלכתי, אני אומרת ימין רופא. הוא לא משנה ימין. אין משילות לא במשרד המשפטים. הריבונות, כפי שאני רואה את זה כרגע, גנץ מסכל, גנץ ואשכנזי מסכלים. אני לא יודעת מה קורה עם זה, אני לא שומעת אמירות בעניין הזה. נתניהו עכשיו אומר או ריבונות או בחירות. יש לנו בעיה. נראה לי מוזר הממשלה. יש לנו בעיה שצריך לזכור אותה. בבחירות לא הבאנו 61 מנדטים. זה בסוף, בסוף, בסוף זאת הבעיה. כן, אבל מדברים איתך על ממשלה פריטטית, ובסוף הפריטטיות, השמאל לוגס בפריטטיות, כי מטבע הדברים, יש לו, מעבר לכוח הפוליטי, יש לו גם את מערכת המשפט ואת מערכת המשטרה ומערכת התקשורת, אז זה מוטה, החבילה מוטה אליו. תסכים איתי שהימין פה ניצח את הבחירות על משפטי, ועל תחום המשפטי ועל תחום הריבונות. יערה, השחקנים עומד מאמן. והשחקנים, ואומר לשחקנים, יאללה, תעלו למגרש לשחק, והם מפחדים לשחק. עומדים כל האוהדים, ורק מצפים, תנסו, תעזו, תנסו לעשות מהלך, לא תצליחו להגיע אפילו לרחבה, אבל בואו תתחילו.
כולם מפחדים, אפרופו תחילת התוכנית, השאלה, ערוץ הכנסת, מה שהוא עשה, איפה חברי הכנסת מהימין, למה אף אחד לא בא לבקש תשוב, לדרוש תשובות ולהציב שאלות ולדעת מי נחקר ועל מה נחקר ומה קורה שם, אין פה, ואיך הדבר הזה לא דלף כמה חודשים אחורה, שמישהו, את יודעת מה, שלושה שבועות, לא, אבל הרעיון היה לפני החדש, לא, שלושה שבועות, זה עכשיו, אוקיי, שמישהו יבוא וישאל איפה זה היה שלושה שבועות, צריך שמישהו שם ייתן פשוט פירוט, זה דבר הכי הגיוני, ככה מתנהל. נכון, צריך לומר את האמת, מ-77, הימין שולט, אבל לא מושל, הוא לא באמת מבצע, הוא רק מרגיש שהוא שם. נתניהו הכי קרוב, ולזה אגב צריך להגיד ביחס לכל ראשי הממשלה, הימין כולל שמיר, נתניהו זה שיעז ללכת הכי חזק למקום של באמת משילות של הימין, והוא עדיין רחוק, גם בהתחשב. גם בהתחשב בנתונים, בנתונים. אני בטוח יערה שאם יהיה חבר כנסת אחד בליכוד שיבין שהוא יזכה לרוח אצלך בתוכנית, הוא יתחיל להזיז את הדבר הזה. הוא מרים לך פה להנחתה. לא, מה זה מרים להנחת? קודם כל יש לנו היום שני חברי כנסת שעלו להתראיין, גם מישתי, משיחה מכחול לבן וגם מהליכוד, נעסוק בדבר הזה. אבל אני חושבת בלי קשר, חברי הכנסת לא צריכים את הדחיפה שלנו, הם צריכים לעשות. מסתבר שכן. ואנחנו נדבר בשעה. הם צריכים את הדחיפה. בשעה הבאה אנחנו נעסוק גם... היחסים, כמו שדיברנו, היחסים בין פוליטיקה ותקשורת מאוד מאוד מובנים. בשעה הבאה אנחנו נעסוק גם בהפגנה שמתקיימת מחר, ביום שלישי מתקיימת הפגנה. שישה חברי כנסת נועמים בהפגנה. אני לא יודעת, אתה יודע, אני לא יודעת אם חבר כנסת צריך לנעום, כאילו... זה, אבל זה כבר מסורת ישנה. אם זה חבר כנסת אחד, אתה אומר, בסדר, מילא נועם וזה. שישה חברי כנסת. טוב מאוד. טוב מאוד, לכו לכנסת, אוכל תוכלים. יש חברי כנסת שזה הדרך היחידה שלהם. ואני דווקא בעד הרעיון של ההפגנה, אבל קשה לי עם התפיסה הזאת, ואני מודה שקשה לי. ויצא לך מן הסתם לראות לא פעם איך נראה נאומים בכנסת, אז אם הם רוצים להשיג קהל צופים, הפגנה זה דרך יותר יעילה. טוב, חברים, אנחנו צריכים להפסקת פרסומות קצרה, קצרה, תחזרו אלינו. דיון שנערך היום בוועדת העבודה, הרווחה והבריאות בנושא יישום התוכנית הממשלתית למניעת אלימות במשפחה. נעסוק בנושא הזה כעת איתנו לילי בן עמי, אחותה של מיכל סלע, זיכרונה לברכה. שלום. שלום, יערה. בואי נראה קודם כל את הדברים של חיים כץ, יושב ראש הוועדה, ומיד נעסוק בנושא. בבקשה. יש לנו קצת בעיית סאונד עם הדברים של חיים כץ, אבל אתה איתם בוועדה. האמת שאפילו ציטטתי אותו, כתבתי לעצמי, והוא פתח את הוועדה במילים האלה. אני אשב להם על העורק, לאוצר. אנחנו נתקן, אנחנו נביא תוצאה, האוצר יביאו כסף ויביאו תקנים. ככה, זה היה בתוך הדברי פתיחה שלו. בואי תספרי לנו מה הדרישה שלכם בעצם. תראי, אחותי מיכל סלע, בגיל 32, היא נרצחה ב-11 דקירות סכין. המכה הראשונה הייתה ליד ההריסה של התינוקת שלה, תינוקת יונקת. מיכל, אני האחרונה שראתה אותה חיה. נרצחה שעה וחצי אחרי שנפרדה ממני לשלום. היא לא ידעה שהיא בסכנת חיים. מיכל והרוצח שלה, אלירן מלול, לא מוכרים לרווחה ולא למשטרה. ועל זה אני מדברת. תחום של סכנת, תחום של רצח נשים, זה התחום היחיד שהוא סכנת חיים, ואין בו מניעה, ואין בו פתרונות בזמן אמת. הפתרונות היחידים שקיימים היום במדינת ישראל בנושא רצח נשים, זה בדיעבד מקרה אלימות קשה. יש לך שלוש פתרונות, שזה משטרה, רווחה ומקלט. שלושת הפתרונות האלה בדיעבד מקרה אלימות קשה, ושלושתם על הכתפיים של האישה. אין פתרונות לגבר למנוע ממנו לעשות מעשה אלים, ואין לציבור, לסביבה. איפה הסולידריות החברתית? אני משווה את זה לטרור. אני אומרת, ישראל זה מדינה שמומחית בביטחון. ביטחון, ביטחון, ביטחון. אנחנו מייצאים טכנולוגיות ביטחוניות. אנחנו הסטארט-אפ ניישן. אז אנחנו לא יכולים לעצור רוצח לפני שהוא רוצח? את יודעת איך את אינטיפאדת הסכינים עצרו? שאינטיפאדת הסכינים זה רוצח בבית שלו, לא קשור לאף ארגון, החליט לצאת ולרצוח. איך ישראל עצרה את זה? עם בינה מלאכותית. ואנחנו מכרנו את הטכנולוגיה הזאת לעולם. הרוצח של מיכל אחרי הרצח, שש אקסיות שלו, לא פחות, הגיעו למשטרה לספר על האלימות שלו. היה אפשר להציל את מיכל. איך? אני אומרת, קחו מובילאי. מה זה מובילאי? מובילאי זה טכנולוגיה. נגיד, את חוצה קו הפרדה רצוף עם האוטו, זה מצפצף לך שלא יקרה תאונה. אותו דבר כאן. מסתבר שגם אני לא ראיתי כלום, ומיכל לא ידעה שהיא בסכנת חיים. אבל כשאת מדברת עם אנשי המקצוע, מסתבר שכל התמרורי, יש תמרורי עזרה ואפשר לראות אותם. אנחנו בפורום מיכל סלע, כתבנו חמישה תמרורי עזרה שאנחנו מוציאים אותם לציבור. אם תרצי, אני אציג אותם. אני יכולה להגיד לך דבר אחד מאוד מאוד קצר. אם הזוגיות שלך, של חברה שלך, אחות שלך, מאופיינת באובססיביות,
לאן את הולכת, עם מי את מדברת, מחטאת לך בפלאפון, את מוצאת את עצמך, מוחקת אס-אמסים וכן הלאה. הבית הוא כמו ללכת על ביצים. את לא יודעת ממה הוא יתפרץ, מה יקרה, הוא מתחקר אותך על כל דבר, הוא כל הזמן בטוח שיש רומנים מדומיינים. את הולכת איתו ברחוב ומפריע לו המבטים של הגברים כלפייך ברחוב. אם הזוגיות שלך נראית ככה, זה סימני אזהרה. אם את מפחדת להיפרד ממנו, אם אי אפשר להיפרד ממנו, אם הוא מאיים עלייך שאם תיפרדי ממנו יקרה כך וכך, זה תמרור אזהרה מהבהב, וכאן צריך לדעת. אמרתי שדה מוקשים, אמרתי שזה זוגיות כזאת, זה כמו ללכת בזה מוקשים ואת נזהרת שזה לא יתפוצץ, אז להיפרד לבד זה כמו לפרק לבד מטען חבלה. זה הרגע הכי מסוכן, רגע הפרידה, כי הוא מכור לשליטה. ומה קורה בן אדם שהוא מכור לשליטה כשאת אומרת לו אני רוצה להיפרד? זה כמו נרקומן שלקחת לו את המנה שלו. זה הרגע הכי מסוכן, ומיכל נרצחה כשניסתה להיפרד. מיכל נרצחה, רוב הנרצחות נרצחות כשמנסות להיפרד ממנו, ולכן בשום פנים ואופן, אם יש זוגיות אובססיבית, לא להיפרד לבד, להתקשר 118 לרווחה ולקבל ליווי. להיפרד אך ורק, את צריכה מנטרל מפרקי מוקשים. את לא יכולה בעצמך לפרק את חומר הנפש. את מדברת מדם ליבך, והדברים שאת אומרת, א', הם קשים וב', הם מאוד חשובים, כי זה יכול להציל חיים, ואני בטוחה שזה מציל חיים. אני רוצה טיפה להקשות, כי כל אישה לא חושבת שזה הגיע אליה הביתה. היא לא חושבת שהנה עוד רגע האדם שאני אוהבת הולך לשלוף סכין או חלילה לפגוע בי. והיא לא, ואולי היא תגיד לעצמה, רגע, עכשיו רווחה, איך אמרת? 1-1-8? זה המספר? 1-1-8. 1-1-8. זה נראה לה צעד מוגזם מדי. כל אחד אומר לי זה לא יקרה. לא רק באלימות, בכל דבר. ולפעמים קנאה מסוימת זה לא טריגר לרצח. את מסכימה איתי? אז יש לזה תשובה. אז איפה הגבול? כלומר, איפה? אני אגיד לך, הגבול הוא מאוד ברור. יש איזשהו מיתוס שהתחום הזה הוא אפור, ולא נעים לדחוף את האף, ולכת איתי מה קורה באמת ביניהם, אז יש צעקות אצל השכנים, לא בטוח שאני צריכה לעשות משהו. זה לא אפור, זה שחור לבן. ושאלת על קנאה. אז אני אגיד לך, מומחה, מפקח ארצי של אלימות במשפחה, אמר לי ככה, שאלתי אותו, מתי יודעים שהקנאה היא בסדר, מתי שהקנאה לא בסדר? אז הוא אמר לי, נייר הלקמוס זה כשהרגש הופך למעשה. קחי כעס, כולנו יכולים לכעוס. אבל כשהכעס הופך למכה, זה תמרור. אותו דבר עם קנאה. את יכולה לקנא לבן בת הזוג שלך, אבל אם הקנאה הופכת למעשה, כלומר, הוא מתחיל לעצר את צעדייך, למנוע ממך להיפגש עם חברה שלך, עם אנשים שאת אוהבת, הוא מחטט לך בן היד, כשהקנאה הופכת למעשה, זה תמרור הזרה. אז בוודאי שאפשר לדעת, ובוודאי שאפשר להציל חיים. עכשיו, את אמרת על אותה אישה שחוששת להתקשר ל-118. אז אני אגיד לך ככה, כשיש לך פתאום שומה חדשה על היד, את אומרת, אני אלך לבדוק שזה לא סרטן, נכון? קורונה. יש לנו עם קורונה סימנים 1, 2, 3, אני אלך להיבדק אצל איש מקצוע, אני אבדוק שזה לא קורונה. אותו דבר כאן, יש לך את התסמינים האלה של האובססיביות האלה, את הולכת על המוקשים בבית, לכי להיבדק. 118, זה, יש שם אנשי נשות מקצוע מומחים לאלימות במשפחה, תיבדקי כי זה סכנת חיים. קחי את מקרה שקרה בהוד השרון לפני כחודשיים, היא ניסתה להיפרד, והוא רצח את התינוקת בת 10 חודשים בסכין. את תחשבי על הילדים שלך, ילדים שחיים בבית כזה, גם אם זה לא יסתיים ברצח, ואני מדברת כשאין אלימות פיזית, כשיש את האובססיביות הזאת. ילדים שחיים בבית כזה, הם נפגעים וזה מוכח מחקרית. גם כשהאלימות לא כלפיהם והם רק כלפייך, ויש את הנשים האלה שאומרות, בשביל הילדים אני אשאר, בשביל הילדים תברכי, ושוב, רק בליווי. בשביל הילדים תצאי משם, כי הילדים משלמים מחיר מאוד כבד כשהם גרים בבית שבו הוא משפיל את אשתו, או שהוא מקטין אותה, או שיש אלימות כלכלית. וגם כשיש את האובססיביות הזאת, זה דבר שיכול להיות סכנת חיים לך ולילדים שלך. אז להתקשר 118 ולבקש עזרה, יחד אנחנו נציל חיים. מה יצא היום מהוועדה עם חבר הכנסת חיים כץ? חייבת להגיד לך שאני אמרתי את זה בוועדה ואני אגיד את זה גם פה לך. אני לפעמים מרגישה שמיכל מלמעלה ממשיכה להזיז דברים ולשמור עלינו. מיכל הייתה עובדת סוציאלית, והיא כל החיים שלה עבדה עם אוכלוסיות מוחלשות. היא עבדה עם קשישים ניצולי שואה, היא עבדה עם נפגעות תקיפה מינית, היא עבדה עם ילדים עם בעיות רגשיות, היא עבדה עם נפגעי נפש וכן הלאה. כל החיים שלה הקדישה לעבוד עם אוכלוסיות מוחלשות. וגם מלמעלה היא ממשיכה לכוון את הדברים. אני חייבת להגיד לך שיושב ראש הוועדה, חיים כץ, הקראתי לך מה הוא אמר, שהוא מחויב לנושא הזה. שר האוצר ישראל כץ, אני חייבת לפרגן לו בענק. אני רוצה להגיד לך שהחוק של צמידים אלקטרונים, זה חוק שמנסים לקדם אותו מעל 10 שנים, ואף שר אוצר לא הסכים ללכת עם הדבר הזה עד הסוף, עד שהגענו לישראל כץ. ישראל כץ זה השר האוצר הראשון שמסתכל לנפגעות, לנשים עמוקות, לילדים בעיניים, ואומר, אני פותח את הארנק, כי זה חוק תקציבי. אני לא רוצה להגיד לך מה זה חוק תקציבי. כן. אז יש דברים, זה שאיציק שמולי, כשר הרווחה אומר, זה עליי, ואני אספר עוד משהו,
שר לביטחון פנים, שאת מי זה הסגן רק שלו? רק נגיד, רק נגיד. הסגן זה... שלו הוא כמוני, אחותו נרצחה על ידי האיש שלה. רק נגיד, זה חוק, עסקנו בו שבוע שעבר בתוכנית הזו, זה חוק שבעצם היום נשים מוכות נשלחות למקלטים, ובעצם החוק הזה בא לומר, הגברים צריכים להיות עם הזיק, הם צריכים להיות תחת המעקב, ולא הנשים צריכות לחיות בכלא הזה, נכון? זה מהות החוק, בעצם הרעיון שאומר... חוק מיועד לאדם שהוצא נגדו צו הרחקה בנושא של אלימות במשפחה. כן. כלומר, אני יכולה לספר שאני מכירה נשים גרושות, שהוא ישב בכלא על ניסיון לרצוח אותם, הצליחה להתגרש ויש צו הרחקה היום, כי הוא עדיין מנסה לרצוח אותה. Okay. עכשיו, היא לא יודעת איפה הוא. ברגע שיש את הצמיד האלקטרוני על היד שלו, mm-hmm. היא תוכל לצאת מהבית, לקולנוע, להסיע את הילדים לצופים מבלי להסתכל מעבר לכתף. Okay. עכשיו, שוב, הטכנולוגיה הזאת קיימת מ-1950. ועכשיו זה נכנס לישראל. בזכות אנשים כמו ישראל כץ, שר האוצר וחברת הכנסת קרן ברק. נכון. תודה על הדברים. חבר'ה, אתם רוצים אני במילה? אני כן הייתי רוצה להתייחס במילה אחת כן. רק, ולא שברור שהמאבק הזה חשוב בכל היבט שלו, כן. אבל יש נושא שקצת מפריע לי תמיד, שהדגש הוא על רצח. עכשיו, מה הבעיה? Mm-hmm. רצח זה בסוף דבר נדיר, זה דבר יחסית נדיר, קורה במספרים מאוד מאוד קטנים. תגיד את זה להורים של מאיה וישניה, רגע, לא, אני לא בא לזלזל במקרה רצח. או להורים שלי. כתופעה, גם אם יש במדינה כמות מסוימת של מקרה חריג, או של משהו זה, זה לא משהו שיכולים לטפל בו כדי לחנך כל אדם לא לרצוח, בסדר? Mm-hmm. זה לא כן. הכיוון. הבעיה היותר אמיתית בסוף היא לא הרצח, המקרים הנקודתיים שמגיעים לרצח, אלא אלפי מקרים של אלימות שהיא לא מתפתחת עד רצח. אתה אומר, בוא... שם צריך להיות היותר דגש, לדעתי, או לפחות, לא אגיד אולי לשנות את השם של הפורום על שם מיכל, לפורום על שם מישהי אלמונית שחטפה מכות פשוט, אבל לא... לנסות להבין שזה תמון יותר בחינוך של טווח הרחב של אנשים מאשר לחפש פתרון נקודתי. יש 400,000 נשים היום שסובלות מאלימות. מה עשית עד היום בשבילהן? אני לא אומר שלא זה, אני אומר שהפוך, שזה צריך להיות המיקוד רק שם, לא במקום של... אבל הדבר הזה הוא לא חדש, נשים נרצחות. אני אחדד רגע, את אמרת שצריך לנסות לאתר את הרוצחים הפוטנציאליים. זה לא, המדינה הנורמלית לא תבזבז מאות מיליונים בלנסות לאתר כמה רוצחים נקודתיים. כן, מה אתה חושב שעושים בטרור? מה אתה חושב שעושים בלוחמה בטרור? את אותו סכום צריך להשקיע בחינוך בגדול. מה זה סיירת מטכ"ל? אתה יודע מה זה סיירת מטכ"ל? אתה יודע מה זה שב"כ ומוסד? זה לאתר רוצח אחד פוטנציאל. לא רוצח בודד. תקשיב, הרעיון הוא כן לשים, כמו שאמרה, יש תמרורי אזהרה, ולאתר את הדבר הזה למנוע רצח, וכמו שאתה אומר, למנוע אלימות, אם יש כלי לצמצם זה תמיד חיובי, אבל אני חושב שבסוף המיקוד הוא אלימות, הוא לא הרצח הנקודתי שקרה. גם משטרת ישראל שינו את הנהלים. כשיש לך אלימות אלמה, עכשיו הודעה על אלימות במשפחה, יפה. גם אם אין תלונה, יש מעצר אוטומטי של הגבר. וגם אם אנחנו לא חושבים שזה יגיע לרצח, כי האלימות היא הבעיה, לא המקרים הנקודתיים שקל לנו להתעסק בהם, כי זה סיפור יותר מדמם. אם אין תלונה, לא עוצרים אותו, רק אם היא תלונה. באופן ראשוני, גם אם עכשיו מתקשרת מישהו ואומרת, בעלי משך לי בשיער, מגיעים לדירה, לוקחים אותו לתחנה, ואז היא צריכה להגיש תלונה. כלומר, פעם זה לא היה ככה, פעם שוטר היה יכול לעזוב את הזירה. זה השתנה בעשור האחרון לדעתי. כן, אבל היא חייבת להגיש תלונה כדי שהוא יישאר במעצר. אני רק בשביל המידע, מה שנקרא, בשביל לתועלת האייטם, גברים שמוצאים את עצמם עם התסמינים שדיברת עליהם, וזה יש גם מקום שהם יכולים ללכת להתקשר, להתעניין. אתה פשוט גאון, אתה יודע למה? כי התחום של רצח נשים, זה התחום היחיד שאין בו מניעה, וזה התחום היחיד של חיי אדם שאין בו גם פתרונות בזמן אמת. עכשיו, כמו שאמרתי, כל הפתרונות הם לאישה. אין היום פתרונות לגבר להימנע, ואין פתרונות גם לסביבה שלנו לזהות את הרצח לפני שהוא קורה. מה שכן, כן יש את בית נועם. בית נועם זה מקום שאפשר לתת טיפול לגברים אלימים, ויש בכלא. הוא שואל על גברים שסופגים אלימות. לא. זה לגברים אלימים. יש טיפול שאפשר לעבור לשליטה בכסים. אבל אני אספר לך על זה משהו. בישראל, בבית הכלא, אדם שישב על ניסיון לרצח או על אלימות, כדי שהוא יעבור טיפול לשליטה בכעסים, הוא צריך לשבת שנה וחצי. עכשיו, אתה יודע כמה השופטים נותנים לו? 10 חודשים. הרוצח של מסטואל אלזה, החטיף לו מכות רצח, אוקיי? ישב בכלא 10 חודשים, לא עבר טיפול, כי הוא צריך שנה וחצי בשביל לעבור טיפול. אז השופט נותן לו 10 חודשים. הוא יושב 10 חודשים, משתחרר, ואתה יודע מה קרה כשהוא משתחרר? הכלא זה אקדמיה לפשע. הוא יוצא יותר עצבני, יותר משוכלל, ואתה יודע מה הוא עשה? הוא הגיע לחדר המדרגות, רצח אותה לעיני שני הילדים. מריה טל, שבר לה את האף, ישב בכלא כמה ימים, השתחרר ורצח אותה. אני רוצה לשאול אותך שאלה סתם, שאלה שכולנו מכירים ומפחיד לגעת בה, כאילו, אבל היא בכל זאת מציקה.
למה במגזר, במיעוט מסוים במדינת ישראל זה נפוץ בהרבה יותר מאשר ברוב היהודי? קודם כל, הנתון שלך הוא לא נכון, ואני מציעה לך להזמין לפה את צילית יעקובסון, יושבת ראש בת מלך, שהיא חברה שלי והיא מנהלת את המקלטים לנשים מוכות במגזר הדתי. לא, כשאת מדברת על רצח, כשאת מדברת על רצח. יש גם מקלטים לערביות, יש מקלטים לחרדיות ולדתיות. את אומרת שהנתונים בכל המגזרים בארץ, אותו דבר? הנושא של אלימות במשפחה, וזה כל מומחה. כשאת מדברת על רצח, הנתונים שונים. כל קרימינולוג ותביא אותם לפה לדיון, אנחנו דנים המון בסוגיה הזאת. אגב, ישב פה גם יושב ראש הוועדה. הוא חוצה מגזרים ואוכלוסיות. נכון, אבל עדיין האחוזים, בפרט כשמדובר על מקרים מוקצנים שמגיעים לרצח, אחוז במגזר הערבי גבוה בהרבה יותר, בצורה חריגה. השאלה, האם יש, אם יכולים להסביר את זה, האם יש לזה איזה הסבר, מה? לילי, כן או לא? כן או לא, זה אנחנו... אחוזים של מקרה עם רצח. אז אני אומרת, את צריכה להזמין לפה קרימינולוגית, שזה העבודה שלהם. טוב, אז אנחנו נמשיך לסבור. אני אחות שכולה. ואני יכולה לספר לך על מיכל... זה תשובה פוליטית יפה. אני יכולה לספר לך עליי ועל המגזר שלי. אני אספר לך שאני באה מבית דתי, אח שלי גר בשומרון, אחות שלי גרה ביישוב דתי, גם כן דתי חילוני שנקרא נטור, והם דתיים. לא, גם צריך להגיד, לילי עוסקת... ההורים שלי דתיים. לא, אני מדבר על זה. לילי, עסקת, אבל אנחנו נבחן. הדבר הזה הוא חוצה מגזרים, אבל שאלות שלך שסתית, קודם אני אספר לך נתון מעניין, שאין איסוף נתונים בישראל. אני פניתי למפקח ארצי של אלימות במשפחה בישראל, ושאלתי אותו נתון פשוט שעניין אותי אישית. והוא לא ידע לתת לך מספרים. אמרתי לו, כמה אנשים נרצחו אחרי אלימות פיזית? וכמה אנשים נרצחו אחרי אלימות לא פיזית, כמו מיכל. ולא ידע, לא ידעת לך מספרים. וכל נרצחת עושים אליה חקירת משטרה, מיכל, החקירה הייתה חודשיים. לפני כמה זמן זה... המידע קיים, אבל אף אחד לא אסף את הנתונים, ואין נתונים באחוזים להגיד את זה. יכול להיות שזה התפקיד של עמותות פרטיות בדברים האלה. לא, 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 לנתח, ללמוד נתונים, לפעמים... אבי, בעולם המערבי זה נפוץ, שמכונים עושים את הדברים האלה, ומעודדים... שם הפיסי, לא נותנים נתונים על אלימות, אני אומרת לכם את זה בוודאות. אני חושבת שזה תפקיד של מכונים בדרך כלל, גם בנושאים של... גם בנושאים מדיניים את רואה את זה. גרינצייק, בוא ש... חבר'ה, לא שומעים הכל ביחד, גלר, ואנחנו חייבים לתת תוצאות. התפקיד, אני חושב, הוא בסוף כן של עמותות כמו של לילי, זה לוודא שהמשטרה תתחיל לעשות את זה, כי אנחנו רואים שהם לא מספיק חכמים לעשות את זה לבד. אנחנו איתכם במאבק הזה, אנחנו נמשיך לעקוב. ישב אצלנו שבוע שעבר פה יושב ראש הוועדה החדשה לאלימות בחברה הערבית. דיברנו גם איתו על הנושא של אלימות במשפחה וכו'. אנחנו כל הזמן על הנושא הזה. בהצלחה, לילי, בהצלחה גדולה. אנחנו מחבקים את המשפחה, כמובן. תודה שהגעת אלינו, לילי בן עמי. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, ומיד חוזרים. יחד. טוב, אנחנו עוברים עכשיו למליאה, כן, צריך לראות קצת מליאת כנסת. בואו נראה דברים של השר דודי אמסלם במליאה. זכות היסטורית ממה שנקרא, אתם הרי מכירים את התנ"ך, בוודאי. זה... התנ"ך זה ספר היסטורי. אמרתי לזכות היסטורית, אמרתי לזכות היסטורית, ולכן אתם יודעים שמבחינתנו היהודים, הקדוש ברוך הוא בעצם, נתן לנו את ארץ ישראל, ולכן דרך אגב, עם ישראל היה בארץ ישראל כבר למעלה מ-3,000 שנה. גלינו לאן שגלינו, ותראו, אפלה ופלה, כפי שאמרתי לכם בפעם הקודמת. בסדר, אתה יודע הכל על זה. אנחנו בעצם גלינו מארצנו, היינו פזורים בכל העולם במשך 2,000 שנה. דרך אגב, גם במדינות ערב. וכשקמה מדינת ישראל בעצם, היה נס גדול מאוד, והיהודים מכל העולם התחילו להתקבץ לארץ ישראל, שזאת בעצם מולדתם ההיסטורית והבטחה אלוקית שניתנה כאן. הרי אתם יודעים את זה, אתם גם מאמינים, אנחנו כולנו מאמינים באותו אל, ואתם מבינים שבעצם הקדוש ברוך הוא הבטיח לנו, ליהודים, את ארץ ישראל. עוד לפני דרך אגב שאתם זוכרים ואתם יודעים, שעם ישראל היה כמה, לפני שהאסלאם בכלל הגיע בא לעולם. אז לכן, אנחנו... שנייה, דקה. למה אתה מפריע? חברי הכנסת, נא לאפשר לשר להשלים את דבריו. כאילו, כצר, תגיד, אתה מבצע את הדיון הזה. לא, אני אומר דבר מאוד פשוט. עם ישראל בארץ ישראל זה מהבטחה אלוקית. הרי היהודים, הרי אין מחלוקת על העובדות. עם ישראל התחיל להתקבץ. רק שנייה, אני אומר כרגע, זאת מדינה בעצם, אמרתי, שעם ישראל בעצם קיבל, היה פה במדינת ישראל כבר מקדמת דנא, אנחנו כאן נמצאים בארץ למעלה מ-3,000 שנה,
ולכן אנחנו גלינו מארצנו וחזרנו, ברוך השם, מה שנקרא, היהודים התפללו, דרך אגב, כל יום אנחנו מתפללים בתפילה, קבץ נפוצתנו מארבע כנפות תבל. אנחנו בעת... שנייה, אז לכן, אני רק מסביר לכם כרגע מה העומק, מאיפה זה בא. לכן, אנחנו לא רואים בארץ ישראל, לא מספחים חלקים בארץ ישראל. אתה מספח משהו שלא שייך אליך. לכן, ארץ ישראל, כולה, דרך אגב, שייכת לעם ישראל, ולכן על זה אין מחלוקת. אני, דרך אגב, מתגורר אצלנו. בסדר, אני אומר מבחינתי. אני עונה על זה עכשיו. אז לכן אני עונה לכם. אני אומר את העמדה שלי. ברור, ברור ש... לכן אני אומר... טוב, בהמשך להבעת אמון בממשלה, היום גם התקיים כנס חירום בכנסת. עוצרות את הסיפוח, עושות שלום, זו הכותרת. בואו ננסה להבין במה מדובר. שלום לחמוטל גורי, מנשים עושות שלום. שלום. תודה שהגעת לנו, מה שלומך? תודה שהזמנת אותי, מה שלומכם? איך היה כנס חירום שלכם? היה מאוד מעניין. עשיתם אותו מחוץ לכנסת בגלל הקורונה? נכון. נכון, אז שמרתם על הכללים. השתתפה חברת הכנסת תמר זנדברג, ראיתי מי עוד השתתף? או, השתתפו כמה וכמה חברות כנסת, גם עוד המשיכו להגיע כשכבר כמעט הייתי בדרכי ללכת. אוקיי. אבל הגיעו כמה וכמה חברות כנסת ופעילות. ואתם דורשות לעצור את הסיפוח? אנחנו קוראות לעצור, נכון, אנחנו דורשות לעצור את הסיפוח. למה? מכמה טעמים. כן. דבר ראשון, תנועת נשים עושות שלום, אני אגיד כמה מילים. זו תנועת שטח שחברות בה למעלה מ-50,000 נשים בכל רחבי הארץ, משלל הקהילות שמרכיבות את החברה הישראלית. הוקמה אחרי צוק איתן, אם אני לא טועה. נכון, וכשאנחנו קמנו, קבענו כמה עקרונות יסוד. ואחד מהם היה שאנחנו מתנגדות, זאת אומרת, אנחנו לא תומכות, במהלכים חד צדדיים. והאמת היא שההיסטוריה שלנו, של העת המאוד חדשה, מראה שמהלכים חד צדדיים הם אכן מאוד בעייתיים, אם אנחנו מסתכלים... כלומר, ההתנתקות הייתה טעות לצורך העניין. ההתנתקות, או הגירוש, כמו שיש בקרבנו אנשים שקוראים לה, היא פצע מדמם עד עצם היום הזה. כן. והיא לא, גם לא הוכיחה את עצמה כמעניקה ביטחון לתושבי עוטף. והבריחה מלבנון? סליחה? הבריחה מלבנון? הבריחה מלבנון, היציאה מלבנון. זה נראה לפחות למראית עין. היציאה מלבנון שלקחה הרבה מאוד שנים. נו, היא הייתה חד צדדית לחלוטין. חיזבאללה לא הכיר ביציאה הזאת בשום צורה. נכון. את חושבת שזו הייתה טעות לצאת מלבנון? לא. אז אולי יש חד צדדיות שלפעמים נדרש? מפני שהמחירים ששילמנו שם, אז אולי המחיר שאנחנו משלמים על זה שאנחנו לא ריבונים ביהודה ושומרון? התמיכה הציבורית שהייתה ליציאה מלבנון, אחרי שהיינו... נשליך את זה לחלת הריבונות. יש לזה תמיכה ציבורית יפה, והמחיר שאנחנו משלמים על המצב הבלתי אפשרי הזה הוא מאוד גבוה. אני חושבת שיכול להיות שיש לך ולי נתונים טיפה שונים, מה שלא מפתיע. רובם. אבל טוב, חברים, 61 אצבעות בכנסת, זה מה שקובע. בינתן סוג השיח הציבורי. אגב, אם הם מדברים על שיח ציבורי, אז אני הולכת דווקא עם השר דודי אמסלם שמדבר על לחלת ריבונות. אני יודעת שזה המינוח הנכון, גם בהמשך לסן רמו, ודעת סן רמו, מגילת האום וכו' וכו'. יהודה ושומרון ניתנה למדינת ישראל בוועידת סן רמו, ולכן אני מתייחס לזה כהחלת ריבונות, אתם מתייחסים לזה כסיפוח. אני רוצה רגע להבין, את אומרת מהלך הצדדי ואתם נגד. הזמינו את הרשות הפלסטינית לשבת על התוכנית, לא מעוניינים. על איזה תוכנית? על תוכנית... כן, גם התוכנית הזאת, כן, גם התוכנית הזאת, וגם בעבר... כן, אבל גם התוכנית של טראמפ היא תוכנית חד צדדית, היא בעצם... כי הם לא רוצים לבוא לשבת על השולחן. זאת אומרת, אני שואלת ככה, אנחנו צריכים... אני רואה את זה אחרת. למה? כי אנחנו צריכים כל היום להתאים את עצמנו לרשות הפלסטינית, אנחנו לא צריכים לקחת עמדה, הרי בסופו של דבר ביהודה ושומרון, יש בסופו של דבר יהודה ושומרון מקדמה דנה, שייכת לעם היהודי? אני רוצה רק להוסיף על שאלתך עוד משהו יותר קשה אפילו. מי לא, זה? אם זה נפלא כל עוד אתם... בוא נדבר, בוא נצא לענות. שנייה, אבי, אבי לא. אחרת אני אלך. אנחנו מנהלים פה דיון. תפשיחו ביניכם לדבר, סבבה, כאילו. בבקשה. תראו, דבר ראשון, אפרופו מה שאמר דודי אמסלם, אני דווקא חשבתי, בנוסף למה שאמר דודי אמסלם, על שיר של אבי ז"ל, בשם סיכוי סביר, שראה אור ממש עם פרוץ מלחמת צוק איתן. אני לצערי הייתי צריכה להביא איתי את הטקסט, והוא אומר, עוד לא יחסרו כאן ההולכים והבוכים, צאצאי יצחק וישמעאל שני אחים.
העניין הוא לא האם יש ויכוח על, על הנרטיב, האם אנחנו כאן מקדמת דנה. העניין הוא שגם בהסתכלות, בהסתכלות פרגמטית, אף אחד לא הולך לשום מקום. אנחנו לא הולכים לשום מקום, אבל גם הפלסטינים לא הולכים לשום מקום. אוקיי. זה אדמת מולדת שלנו, והם רואים את זה. מי זה הפלסטינים? אבי, שנייה, שנייה. לא, זו שאלה חשובה, שנייה. שנייה, אז מה, לא, לא, אני מנסה, אני מנסה שנייה להבין משהו. אז אם את אומרת ש... 3 מיליון אזרחים. גם על הנתון הזה אני יכולה להתבקח איתך, אבל שנייה. 3 מיליון אזרחים. חמוטל, אבל אם אף אחד לא הולך לשום מקום, ומדינת ישראל מכילה ריבונות ואומרת, האזרחים שחיים שם, אזרחי מדינת ישראל, מגיע להם כל הזכויות שמגיע למי שגר ברעננה גם, ומי שגר בתל אביב. על זה אין ויכוח. השאלה היא, כן. השאלה היא, ופה אני רוצה להגיד עוד דבר, אנשים עושות שלום, אוקיי? כי כשהתנועה קמה, אחת הסיבות שקמנו, אני מקווה שאת תזדהי עם זה, אני מקווה שגם אתם תזדהו עם זה, האמת היא. אני לא יכולה להפתיע. אבל זה כי הרגשנו שהקולות, הקולות של נשים מקהילות שונות, יהודיות, ערביות, דתיות, חילוניות, ימין, שמאל, לא נשמעות בשיח הפוליטי על עתיד הארץ הזאת ועל עתיד... ומה אני דווקא מכירה את תנועת ריבונות, שזה נשים, זה ארגון מאוד פמיניסטי, תנועת ריבונות. נפלא, נפלא. מה ציפי לבני עשתה? מה ציפי לבני? נדיה מטר ואירית קצובר. מה הייתה בדיוק? נראה לי שהייתה שרת החוץ של ישראל, לא? נכון, נכון. אבל א', אני מדברת איתך על 2014, ובית, אישה אחת, הנה, תמיד, אני מתה על התשובה. אני אוהבת את הגולדה. יש פחות נשים בפוליטיקה, זה נכון. מה עם ציפי, מה עם זה? יש פחות נשים בפוליטיקה, זה תופעה, אבל זה לא... 50% מהאוכלוסייה, וכל פעם ציפי לבני, והייתה תשעה. לא, אז יפה. כמה נשים נוטות פחות לעסוק בפוליטיקה, לא יודע למה. הקולות שלנו צריכים להישמע. אתם לא רוצים שאני אפתח פה את החוסר של הקול הנשי הימני בתקשורת הישראלית. מסכים לגמרי. על זה עוד התחלנו לדבר. בבקשה. היי, חמוסה. שנייה, אבל תנו לי רק את הנדמה, כי אני מאוד אוהבת את הנדמה, אבל בכל זאת תנו לסיים משפט. אנחנו מקום מאוד פלורליסטי דמוקרטי. אתם מקום מאמין. הרעיון היה שקולות של נשים חייבים להישמע. עכשיו, ושוב, לא הקול של אישה אחת, יהודיה, אשכנזיה וכו', אלא קולות מגוונים, נקודות מבט מגוונות. זה דבר אחד. דבר שני, אמרנו, אנחנו מתעקשות על זה, לא כי המצאנו משהו חדש. מועצת הביטחון של האום באוקטובר 2000 העבירה את החלטה שמספרה 1325 בדבר השתתפות שלושה עקרונות שנוגעים לנשים באזורי סכסוך אלימים, ותסכימו איתי שאזורנו עונה להגדרה הזו. אחד, השתתפות פעילה של נשים בתהליכי התמרת הסכסוך ופתרון הסכסוך, הגנה על נשים ומניעת אלימות נגד נשים, אוקיי? אני, לא, לא רק שאני מסכים איתך לגמרי, אני חושב שזה בושה שצריך להגיע לאום בשביל להכיר לקבל כזה דבר. אני מסכימה איתך, אבל כאמור אנחנו 50% מהקולות שלנו. אבל לא, תן להרי, תן להרי, תן להרי. עכשיו, למה נקבעה ההחלטה? חמוטל, את זוכרת את השאלה שלי. תזכיר לי. תמשיכי משפט וניתן להרי. תמשיכי, תמשיכי. כן. אוקיי, העניין הוא שנשים... וזה הוכח גם במחקרים. קודם כל, הסכמי שלום שנחתמו בהשתתפות פעילה של נשים, מחזיקים יותר שנים מעמד. ודבר שני, נשים באמת מביאות... היה הסכמי שלום עם התערבות פעולה של נשים? בוודאי. כמה הסכמי שלום בכלל היו בהיסטוריה? אני מנסה להיזכר. לא, היו. חוץ מאוסלו, אני לא זוכר. אבל אל תברח לי מהנושא, אל תברח לי מהנושא, כי אני רוצה לדבר על החלת ריבונות. אבל כי נשים מביאות נקודות מבט אחרות לשולחן. ואחד הדברים שאנחנו אמרנו, אפרופו השיח שהלך פה, כן מולדת אבות, לא אנו, שילכו מפה, לא ילכו מפה. השיח הזה לא מייצג את רוב הציבור. את רוב הציבור, וזה לא משנה אם זה ימין, שמאל, דתיים, חילוניים. השיח הזה של או-או, הוא לא עובד. הוא לא עובד עבור רוב האנשים. טוב, ארי. לא. ארי, קדימה. כן, סליחה. אני רוצה קצת מחוץ לפוליטיקה. את הבת של חיים גורי. נכון? נכון. אם אני אמרתי את החישוב, נכון. נכון. יפה. את מבונות הארץ, מה שנקרא... אני לא, אני... לא, אביה, לא, אביה אבי, ודאי. משפחתך, את יודעת, בתחושה הזו. כן. ואילו, ואת יודעת, את באה לפה כולך עם לבן, אנרגטית, עליזה, באמת וייב אש, ואני רק שואל את עצמי שאלה אחת. באמת, כאילו, ראית הרבה הרבה במהלך השנים.
דווקא כאילו נראה לי, אם הייתם לוקחים את כל האנרגיות הטובות האלה ואת כל הווייב הזה, והייתם הולכים על מהלכים שהם קצת יותר ישימים, נגיד בחיבור בתוך ישראל עצמה, בין פריפריה למרכז, יש עוד הרבה מן הסתם רעיונות שנמצאים ודחופים יותר, זה נראה לי יכול להשיג תוצאה יותר משמעותית מאשר הדבר הזה. אחלה שאלה. עכשיו, כשאמרת מבונות הארץ קצת קפצתי, כי אומנם אני מבוגרת, אבל לא עד כדי כך. אבל אז פתאום חשבתי, זה נכון שהוריי, חיים זכרו לברכה, ועליזה, שתהיה לי רק בריאה עד 120. בעזרת השם. הם מהדור של... מקימי המדינה. מקימי המדינה. אבל אם אני חושבת על עצמי, אני בעצם את כל חיי הבוגרים עשיתי בעולם השינוי החברתי. בעיקר בתנועה הפמיניסטית וכו', צדק חברתי וכו'. ואתה צודק לגמרי. אתה צודק לגמרי. מפני שאנחנו חייבים לבנות את החברה שלנו מבפנים, על כל הקהילות שבה, על כל החלקים שבה, יהודים וערבים ודתיים וחילוניים ומסורתיים, ולאחרונה... או, מסורתיים זה חשוב. מסורתיים עלה השיח של שמרנים וליברלים, שאני אישית לא יודעת איפה אני פה, כי אני בכלל גדלתי בבית סוציאליסטי, אבל אתה צודק לגמרי. וחלק מההתנגדות שלנו... למהלך של הסיפוח כרגע, זה מפני שזה תופס אותנו בזמן שהחברה הישראלית כל כך מוכה וחבולה גם ככה. משבר הקורונה הזה, וכל אחד מאיתנו מכיר ומכירה את זה מחייו הפרטיים, מההורים הקשישים, מסבא וסבתא, טוב. מחברים ש... חמותל, אני רוצה לשאול... העלות של זה והמחיר אני רוצה, של השלם... אני רוצה להציף איזושהי סוגיה. כן. דיברת על שיח פמיניסטי. כן. למה אני מקבלת תחושה שכל הפעם שמדברים על שיח פמיניסטי הוא כפוף לרשימת מקולת? תהי נגד הסיפוח שאתם קוראים לו, תהי נגד אירועים בהפרדה של המגזר החרדי. למה אני תמיד מרגישה שהניסיון לקשור את השיח הפמיניסטי עם בכלל מדיניות של החלת ריבונות או של סיפוח כמו שאתם קוראים לזה, אפס מפספס את המטרה. שאלה מצוינת. אני לא יודעת למה את חווה את זה ככה, כי בתור מי שאני... אני חברה בתנועה... האם נאבקתם פעם בעד החלת ריבונות? אני אענה על השאלה, ואז אני אענה עליה על השאלה שלך. טוב? סבבה? אני, כמו כל החברות בנשים עושות שלום, זאת ההתנדבות שלי, זה האקטיביזם שלי, ברור. לא העבודה שלי. בעבודה שלי, במשך הרבה שנים, ניהלתי את קרן דפנה, שהייתה הקרן הפמיניסטית הראשונה והיחידה בישראל. ולפני שסגרנו את הקרן, ערכנו מחקר מאוד מקיף על השדה הפמיניסטי בישראל. כן. ומה שהמחקר הזה הראה זה שהשדה הפמיניסטי בישראל הוא מגוון נורא. ויש בו פמיניזם אורתודוקסי ופמיניזם חרדי, ופמיניזם של יוצאות ברית המועצות לשעבר, ופמיניזם שמאל, מאוד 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 מגוון. אז יכול להיות שכן, אני אומרת גם, לי יש את הפמיניזם שלי ואת האמונות שלי. כן. אבל מה שאני יכולה להגיד לך, ואני חושבת שאני רואה את זה קורה יותר ויותר בשדה הפמיניסטי, ואני תכף אדבר גם על נשים עושות שלום, אנחנו לא מחלקות תעודות כשרות פמיניסטית. זה בטוח. Okay? פמיניזם זה שם משפחה, לא שם פרט. זה בטוח. גרינצייג, כן. יש לי בעיה איתה, וזה... למה תראה הכי נחמדה באה להסביר שאנחנו... מצד אחד, הנושא של מציפה של מעורבות נשים, אני מסכים איתה ב-100%. כן. הלוואי שהייתה יותר מעורבות נשים פוליטיקה, הם יכולו להביא רוח הרבה יותר נדרש והתייחסות הרבה יותר נכונה לדברים פרופורציונלית. כן. אבל יש לי בעיה עם החלק השני, כמו שאמרת, שזה כרוך תמיד, חבילה שכרוכה תמיד, בסיפוח וזה. אמרת פה, הכנסת פה אג'נדה פוליטית שלמה, שהיא מנותקת במחילה מהמציאות. אני אשאל אותך יותר מזה. מנותקת מהמציאות. את אומרת, אנחנו לא יכולים לעשות צעד חד צדדי. אוקיי, בוא נעשה את זה דו צדדי. מי זה הצד השני? האם זה חמאס? האם זה אשף? האם זה האום? אולי ארגוני זכויות אדם? ירדן? מי פה הפרטנר שלנו? עכשיו, אני אשאל אותך יותר מזה. אם נעשה משאל עם בעיר פלסטינית מסוימת, ורוב התושבים יהיו בעד סיפוח לישראל, האם את מוכנה להגיד כאן, בשם כל שמאלני או בעל דעות רלוונטיות, שתסכימו בכזה מקרה לספח את העיר הזאת, זה לא... זה שלוש שאלות, לא אחת. אם אני לא אזכור מה הייתה הראשונה, עד שאני אגיע לך. אני אזכיר לך. אתה תזכיר לי. אוקיי. טוב. דבר ראשון, השאלה הראשונה שלך היא נהדרת, מפני שמסע ומתן מתקיים בשלושה מישורים לפחות. יש את המישור הפורמלי של המשלחות שמייצגות את ממשלת ישראל מצד אחד, הרשות הפלסטינית מצד שני, הם לא יכתיבו לנו מי הנציגים שלנו, ואנחנו לא נכתיב להם מי הנציגים שלהם. זה המשמעות של הלבל הפורמלי.
כל צד ממנה את המשלחת שלו, ופה יש בינינו הסכמה שצריכות להיות יותר נשים. הלבל המישור השני, שהוא לא פורמלי, זה הלבל של החברה האזרחית. ודרך אגב, בלבל הזה, כמו אגב ברמת התאום הביטחוני, שלא נפסקה אפילו לרגע, בלבל הזה יש כל הזמן דיאלוגים. כל הזמן. שלאן הם הובילו? חרדים ופלסטינים וסביב החוץ. הייתי בכמה דיאלוגים כאלה ולא יצא לי. אבל פרטנר מדיני, פרטנר מדיני. לאן זה מגיע? ובסופו של דבר, יש את מה שנקרא את השטח, שזה התנועה שלנו, אוקיי? של הדיאלוג בין אנשים ברמת השטח. עכשיו, אתה צודק לגמרי, שלום עוד לא הבאנו, אף אחד מאיתנו בכל הדיאלוגים האלה. אבל אני כן מאמינה, וזה מחזיר אותי לשפה שאנחנו יוצרות בנשים עושות שלום. כי אני חוזרת ואומרת, השיח הזה של האו-או, והפאנל שופטים פה, שעכשיו בודק... קיבלת מלא זכות הדיבור! המוטל, קיבלת מלא זכות הדיבור. לא, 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 אבל כאילו... ספרי לחברים... אני לא מצאתי, אני עדיין... נוסיף את העלי, משהו. אני עדיין לא הבנתי למי לוחצים יד בהסכם. עם מי, עם מי? אבו מאזן הוא כרגע ראש הרשות? אני ראיתי ערבים את הסביך הסכמי. בנימין נתניהו הוא ראש הממשלה? אם יהיה הסכם, כולנו זוכרים את התקנה. אבו מאזן, אבו מאזן לא רוצה לשמוע על זה. יקירה, כולנו זוכרים את התקנה. אז אנחנו צריכים לנהל את עצמנו לפי אבו מאזן? יצחק רבין לוחץ את ידו של יאסר ערפאת. שזה עד היום מצמרר אותי, זה עד היום מצמרר אותי. בסדר, אבל הוא היה הפרטנר. אבל אבו מאזן לא רוצה, אז אנחנו ננהל את עצמנו לפי אבו מאזן? אז אני לא מסכימה איתך. אני רק אמרו, אני אגיד את הפרטנרים שאני ראיתי. לי תמיד אמרו המבוגרים שצריך להתחבר, תמיד כל הזמן להסתנכרן על המציאות. כמו שהיא עכשיו, לא להתאפק על העבר. אני אגיד עוד מילה. מצינו, ראיתם את הכתבה של צבי יחזקאלי. רגע, ראיתם? תדע, אותי המבוגרים לימדו. חמוטל. מבוגר, אחד המבוגרים המשמעותיים בחיי, לימד אותי שצריך לחפש את השורש העמוק ביותר שבו הדברים מתאחים. יאללה, חברים, אנחנו חייבים לסיים, חייבים לסיים. בסופו של דבר, חמוטל גורי, חמוטל גורי, נשים עושות שלום, תודה שהגעת אלינו לאולפן. תודה לכם. תודה רבה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. טוב, בואו נסכם את הדברים שנאמרו פה בדיון. בכל זאת, נשים עושות שלום. זה דבר חשוב נשים, נשים עושות שלום, אבל אני רוצה לספר משהו. זה חשוב שנשים, נשים יעשו שלום. אז בעוונותיי הרבים, היא דיברה פה על כל מיני יוזמות של חיבור אזרחי, וזה, אז הייתי, יצא לי להשתתף בכמה יוזמות כאלה, כאורח, בכל מיני וריאציות. ופעם אחת, באחד הפעמים, הפגישו אותנו עם שר לענייני הפלסטינים של הרשות הפלסטינית. כן. לפני כמעט עשור זה היה. ושאלתי אותו, אותה שאלה ששאלתי אותה. שאלתי אותו, אם בשכונה ספציפית, הוא דיבר אז על ירושלים, אז זה הנושא עוטף ירושלים, השכונות הפלסטיניות בירושלים. אמרתי לו, בוא ניקח את שועפאט, נגיד, אם אנחנו עושים במחנה הפליטים שועפאט, משאל עם בקרב כל התושבים, האם הם רוצים להסתפח לשלטון ישראלי, או מעדיפים להישאר בשליטת הרשות הפלסטינית? האם אתה מוכן כאן איתי להתחייב, שני הצדדים התחייבו, ישראל ופלסטין, שמכבדים את הכרעתם של התושבים, רצונם, דמוקרטיה. הוא התחיל לגמגם, התשובה הייתה לא, אבל, אוקיי? אבל יש לזה הסבר, הם יפחדו, יהיו רומאויות, יהיו... הם לא מוכנים לשמוע על הבן אדם. הפרטנר האמיתי זה אותם תושבים, והם כולם רוצים, אם ראית את הכתבה של צבי חזקאלי, שהוא דיבר עם הערבים, הם אומרים, בטח, אם היה בחירות בשטחים, נתניהו היה מביס את אבו מאזן בנוקאוט. הם לא רוצים להיות שמה. אבל תסביר לי איך השמאל אומר, אנחנו נגד סיפוח, והימין אומר, הימין, חלק מימין בהתיישבות, או חלק מאנשי ישע, אנחנו נגד החלת ריבונות. מה שהכי מצחיק, זה נורא מצחיק, כי מי היו אבות, נקרא זה מדיניות החלת הריבונות הישראלית? בן גוריון, אנשי מפאי במקור, אבל מה, עכשיו הרי זה יזקף היסטורית לזכותו של נתניהו, וזה העמדות של הימין כרגע, אז השמאל מתנגד, הוא מתנגד, הוא מנסה לטרפד את זה. אני כבר לא מדבר על השמאל ההזוי נקרא לזה, השמאל שהולך למקומות שעוד אין מדמיין, שיהיה פה איזה הסכם שלום, או מדינה, זה כבר שטויות, זה כבר חלומות בספמיה. וזהו, ולכן הוא נלחם, ולכן את רואה גם את התקשורת ומערכת המשפט על תתפלים, תצטרף לחגיגה ותסביר שיש פה בעיות משפטיות להכיל את הריבונות. כולם יחגגו עוד על העגלה הזאת. שאגב, היא דיברה על השדה הפמיניסטי, ושאלתי אותה על רשימת המקולת. אני אומרת לכם, יותר מפעם אחת אני מרגישה בשיח הפמיניסטי בישראל, ואני גם אומרת את הדברים וכותבת את הדברים, שהשיח הפמיניסטי הפך להיות פמיניזם על פי השמאל. את לא תוכלי להיות פמיניסטית, כי חלילה, יש לך דעות ימניות, אז... כי אני למשל בעד אירועים בהפרדה, ואם אנשים רוצים להיות בהפרדה, כלומר, הסגנון הזה הפמיניסטי, ואני חלילה לא מאשימה את חמוטל, אני לא מכירה את העמדות, אבל אני רואה עמדות כמו זהב הגלון וכו',
יש לך שם שיטות השתקה ש... זה לא רואים את זה בימין בכלל, אפרופו רינה מצליח. דמת זה מצוין שזה עסקת חבילה. אתה יכול להיות פמיניסט רק אם אתה מביא את חבילה של דעות. זה רשימת מכולת, וזו התחושה שאני מקבלת. אמנם היא חישה ואני מכבלת את העמדה שלה, אבל זו התחושה שמתקבלת, שאת רוצה להיות פמיניסטית, אז את צריכה להיות נגד הכיבוש ונגד... ירוקה וטבעונית. טבעונית אני כן, כן, ארי. שאגב, יש טבעונים בימין, גם את זה צריך הגיע הזמן לדבר על זה, כן. זה ממש חשיפה. קודם כל, אחד ההבחנות שלי עלו לאחרונה זה שכאילו, השמאל הוא קודם כל קבוצה, ואחרי זה יש לו איזושהי אג'נדה, תפיסת עולם, whatever, אבל כאילו, קודם כל, ערכי הקבוצה הם החשובים. זהבה גלאון זה קלאסי, אפרופו, קרדום לחפור בו. כן. ואם לסיים באוטופיה, אז תראי, אני חושב שהמשימה של לפחות, של הימין, של גורמים בתוכה הרלוונטיים, זה, אנחנו מכירים מהעולם הדתי את המושג הזה של תינוק שנשבע וכמה צריך לעשות עבורו. ישבה פה חמוטל, והיא בסוף באמת היא קצת כמו, בעיניים שלי קצת כמו תינוק שנשבע. כי היא עסוקה בסוגיה שלא עוזרת לאזרח הישראלי, לא מקדמת אותו לשום מקום, עסקת עם מישהו שהוא רוצה לשפר עם מישהו שהוא אויב ויריב. ואני חושב שהימין פה צריכים לעשות, צריך לעשות מהלכים, צריך לעשות, לקחת את הקבוצות האלה, לרתום את האנרגיות, את היכולות, את הרצון של הנתינה, ולהביא אותם לפרויקטים שפשוט יחברו בין ישראלים קודם, לפני שהולכים לדברים לא רלוונטיים. אגב, אני דיברתי על תנועת ריבונות. תנועת ריבונות זו תנועה מאוד פמיניסטית, ותנועה שדווקא מדברת על החלת ריבונות. בשפה פילוסופית, כמו מה שדברת על אבוטופיה, בשפה, בז'רגון שלנו, זה חיה בלילה לנד. באמת לא, זה לא מוכר לציבור. זה העמדה שלה, תקשיב, זה העמדה שלה. עמדה זה יפה מאוד, עמדה מקסימה. אנחנו מתנגדים להם, אני לפחות, לא מוכר את המציאות. שזה לא זה, אבל זו העמדה שלה, ואתה יודע מה? שוב, כמו שארי אומר, אם היה פה מקום של שיח שיכול לחבר וזה, מילא. מילא, אבל יש לי תחושה שתמיד זה מביא לך את העמדה האולטרה-שמאלנית, זה חבל. לא ראינו אותם נאבקים נגד ההתנתקות, למרות הדברים שהיא אמרה. בוודאי שלא. אין ציפייה שהם יאבקו נגד ההתנתקות ונגד שום דבר. שיקחו פרויקט שהוא חברתי בפריפריה או כל דבר כזה, זהו, זה הכל. רק שיעסקו במשהו שייצר טוב. ארי גילה, ארי גלהר, אבי גרינצייג, תודה רבה שהגעתם לכאן היום. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות, חוזרים מיד עם דברים נוספים שהיו היום בכנסת. חזרנו זמן כנסת, מצטרפים אלינו ברלה קרומבי, אודי טנר, יועצים אסטרטגיים. מה העניינים, חברים? ברלה, ברוך הבא, אתה הפעם ראשונה אצלי באולפן. נכון, איזה כיף. מה קורה? ספרו לי משהו מעניין, כנסת, עניינים. מי שמצליח להגיד ברלה קרומבי בשוט אחד אצלי, הוא עובר כאילו את המבחן, זה היה זה. יאללה, התקבלת. תענות. מה קורה? ועדת כספים היום, עניינים. היה מעניין, כן. כן, אנחנו נדבר אחרי זה עם חבר הכנסת אופיר כץ. היה שם כספים, אגב, בצלאל סמוטריץ' ראיתי יצא נגד, ובכל זאת... כן, היה הרבה גופים שיצאו נגד. זאת אומרת, מה שבעיקר קרה בוועדת כספים שלא כל כך קרה... אנחנו מדברים על ארגונים האלה שהם... ארגונים... מה שנקרא ארגוני הסיוע. כן, סיוע זה שם מאוד מאוד יפה, סיוע למקרים מאוד מאוד ספציפיים, לאנשים מאוד מאוד ספציפיים. יש כ-30 ארגונים שמדינת ישראל החליטה משום מה לתת להם הטבות במס, שזה על הכיפק. הממה, הדבר הזה, למה צריך להיות דווקא על חשבוננו? על אחת כמה וכמה שנחשף, כפי שכל מיני ארגונים כאלה ואחרים חשפו, שאותם ארגונים פועלים ומממנים ארגונים, סך הכל ארגונים שוחרי שלום, כמו עדאללה ובצלם וכל מיני דברים כאלה, ואתה אומרת, ריבונו של עולם, למה אזרחי ישראל צריכים לממן את הדבר הזה מהכיס שלנו, ועוד בכלל, עצם זה שאנחנו מגיעים לסוגיה הזו, שאם כן לאשר או לא לאשר, ואם תרצו מפעילים מערך של עשרות אלפי מיילים ששולחים בשביל כן להגיע או לא להגיע, או כן לאשר או לא, ובסופו של דבר מאשרים, נותנים חלק מהסמכויות למתאם פעולות הממשלה בשטחים, שהוא זה שיחליט. אומר, רבק, יש נבחרי ציבור, תשלטו, והיו כבר שני דיונים על הדבר הזה? שני דיונים, וכרגע מה החליטו לא להחליט. זאת אומרת, מט פאץ' מנהל אותו... אני רואה חברי כנסת מהליכוד שאומרים שזה בוטל. אז זהו, שזה לא בוטל, זו בדיוק הנקודה. זאת אומרת, כאילו, בפועל הצביעו היום, עשו איזה מיקס כזה או אחר, ואת יודעת, מהבחינה הזאת, מה שקורה כרגע... אודי, מה קורה עם חברי כנסת של הימין? תגיד לי, מה אני... יש חברי כנסת לימין? לא יודעת, תספר לי מה קורה. אני לפני שבוע דיברתי פה, עשינו גם פתיח בעניין הזה, שאין משילות, ואם זה ככה, אז לבחירות, קדימה, מה אנחנו משחקים פה בנדמלי? אני יכול להגיד לך שבמסגרת סביב כל הסיפור הזה של ועדת כספים, היה לי גם ברמה האישית שלי, דינו דברים עם אנשים שבסביבה שם, ואנשים אומרים לעצמם, מה זאת אומרת, מה, כאילו, אני צריך לבוא ולהסביר להם למה
לאותם ארגוני דה-לגיטימציה שמממנים את, את בצלם, זה ארגון, ארגון שמחפש את חיילי צהל, זה, זה הארגון, אותו ארגון שבמקרה הצלם שלו חשף את כל, את כל הפרשה עם אלאור עזריה, ועוד אלף ואחד מקרים אחרים. אנחנו צריכים להסביר לחברי כנסת שלנו, חברי ועדת הכספים, מה הם צריכים לעשות, ריבונו של עולם. ויש, עוד פעם, אופיר כץ הזכר וקטי שטרית, ישבו ונלחמו על הדבר הזה, ואני יכול להגיד לך שהיו לחצים מאוד מאוד כבדים, גם מהדרגות הכי בכירות של כן לאשר, לא לאשר, אבל השאלה פה היא באמת עניין של משילות. והמשילות היא שאין מה לעשות, אין משילות. אם חבר כנסת לא מבין את המהות שלו, את התפקיד שלו, את המשמעות שלו, שהוא צריך לבוא ולשלוט, הוא נבחר ציבור מייצג אותי, מייצג אותך, וזה לא משנה מי. אוקיי, הרמת לי להנחתה עם המשפט הזה עכשיו. בוא נעבור לנושא הבא. אנחנו עכשיו הולכים לדבר על ההפגנה שמתקיימת מחר ברחבת מוזיאון תל אביב. בוא נראה קודם כל את הפרומו שהכינו לדבר הזה. המפולת מתחילה תמיד מחוליה אחת שנכנעת. זה נכון למגדל קוביות, זה נכון גם לדיקטטורות. גם השלטון הסובייטי נפל כאשר רבים מהמפלגה הבולשביקית צופפו שורות, למרות שהם ראו שהרכבת כבר יצאה. גם פה, הרכבת כבר יצאה. למרות מצג השווא, העם כבר מבין שרשות השלטון המשפטית הפרה את הפרדת הרשויות והשתלטה על הרשויות האחרות, ובכך הפכה עצמה למועצת האיטולות דיקטטורית. אבל כל דיקטטורה יכולה להמשיך להחזיק מעמד רק כאשר נתיניה מאפשרים לזאת. ואנחנו? טוב, כן, אלה הדברים, מועצת האיטולות, והלכו עם זה עד הסוף, החבר'ה. דיקטטורה או לא? אני חושב שבכלל באופן כללי, ח"כים, המהות שלהם זה שהם אנשים פוליטיים. ולכן אני חושב אז בוא נגיד, הולכים להיות שבעה חברי כנסת מהליכוד, נועמים בהפגנה הזאת, ראיתי את המודעה, הם מופיעים ככה בחזית של המודעה, אני אגיד, השתתפתי בהפגנות קודמות, נעמתי בהפגנות קודמות, אני סופר מעריכה את ההפגנות הללו, מעריכה את האנשים שהולכים להפגין, אגב, לא בגלל שזה בעניין הזה, מי שמפגין, שישמיע את קולו, אני מעריכה את ראיתי שם את עורך דין שפטל וכולי, ואחרים שנועמים, נותנת להם את מלוא הגיבוי בעניין הזה. חברי כנסת, אם היה בא חבר כנסת אחד או שניים, הייתי אומרת, בסדר, שבעה, יושב ראש הקואליציה מגיע לנעום, ויש לי טענה קשה אליהם, ואני אומרת, מה קורה פה? אתם נועמים בהפגנות או שאתם נבחרי ציבור? אני חושב שזה קשור קצת לנושא הקודם של העניין של העמותות וכולי, כן? הרי למשל בעניין של העמותות. למה, איך יכול להיות, איך הגענו למצב כזה שגוף כמו בצלם או עדלה או כל מיני גופים כאלו מקבלים תקנים, למשל, אגב, זה לא רק העניין של ההנחות לדלק. שירות לאומי. אלא שירות לאומי, בדיוק. איך יכול להיות שהם מקבלים... כן. חבר'ה שעושים שם את השירות שלהם בבצלם, למה? זה כבר בוטל. נכון, אבל הייתה עם זה סערה לא נורמלית, וכל פעם אמרו שאתם משתיקים, ואתם סתימת פיות וחוסמים. למה? בגלל שהימין אפשר לבלבל אותו בקלות. זאת התחושה של הרבה אנשים, גם אני מרגיש ככה. כל פעם אומרים לנו, חבר'ה, דיקטטורה או דמוקרטיה, או שוויון זכויות, או ערך הציבור, כל מיני זכות הציבור לדעת, כל מיני ערכים כאלו מעוממים, ומשתיקים אותנו עם זה. עכשיו, מה קורה? נקחי את הנושא הזה. של של התקנים של שירות לאומי או של של הזכויות שמקבלים על דלק, מס וכולי. אומרים לאנשים, חבר'ה, סתימת פיות. עכשיו, זה לא סתימת פיות. מה יש פה? יש פה נושא מאוד מאוד פשוט. גוף שעוזר למדינת ישראל, יכול לקבל הטבות, גוף שלא, לא. עכשיו, זו אותה נקודה בעיניי. אני מגדיר את, מה נחשב עזרה למדינת ישראל. לא משנה, עזוב, נכון, אבל לכל הדעות הגופים האלה, שנייה, אבל אני רוצה לקחת את זה לעניין של ההפגנה. עזוב, הנושא הזה, הדיון ההוא, דיברת, אמרת את דעתך. אתה יודע, כולנו נראה לי מסכימים פה על אותה נקודה, אבל אני חושב שזאת הנקודה. הנקודה היא שאנחנו מתבלבלים. עכשיו, קחי למשל את הדמוקרטיה הכי מערבית, שהכי אנחנו רוצים להיות כמו ארצות הברית. שם הפוליטיקאים אומרים, אני בן אדם פוליטי, אני איש פוליטי. אני זוכר למשל את בנימין נתניהו, שנבחר להיות יושב ראש האופוזיציה, אחרי 2006. פתאום ראינו אותו מתחיל להגיע להפגנות של מועצת ישב. בהתחלה זה היה נראה קצת מוזר, כי אנחנו בתור אנשי ימין הפגנו מול הבית שלו, כשהוא היה שר האוצר, ורצינו שהוא יפרוש, שיצביע בעד ההתנתקות וכולי. אבל מה? הוא מיד שם... עשה הבחנה מאוד מאוד ברורה, אמר, אני איש פוליטי, אני יושב ראש האופוזיציה, ולכן אני משתתף בהפגנות פוליטיות. הניסיון הזה להגיד שחקים לא יכולים להשתתף, או יושב ראש הקואליציה, כן, גם כן, כל בן אדם שנושא בתפקיד לא יכול להשתתף, זה בדיוק אותו ניסיון שאומרים לחקים מהליכוד לא ללכת לעמוד מאחורי ראש הממשלה נתניהו בפתח משפטו. יכולים הכל, יכולים הכל. תקשיב, יכולים הכל. נו. שיעמדו מיקרופון על עץ מבחינתי. אבל איפה בין זה לנעום בהפגנה? את אומרת, הם פותרים את עצמם בללכת להפגנות, תודה, ולא תודה, עושים את העבודה הפרלמנטרית. תודה, תודה, תודה.
מצידי שינאמו מהפגנות מבוקר עד לילה. מה עם פתרונות לציבור? בחרנו בכם? תמשלו. ואני אומרת, יש אנשים כמו חבר כנסת דוקטור שלמה קרעי שעושה דברים, עושה מהלכים, פונה פעם אחר פעם לשר המשפטים, פונה למבקר המדינה, עושה. אבל בסוף, אתה יודע, הציבור הימני בחר בכם... מה האלטרנטיבה, אבל לך, לכל חבר כנסת, אבל יש שני תפקידים, יערה. אתה רואה את מה שקורה במערכת המשפטית? יערה, זה דמעות בעיניים. לחבר כנסת יש שני תפקידים. כן. יש לו תפקיד אחד להיות כל העם, זאת אומרת, הוא המייצג של האנשים ששלחו אותו לכנסת, ויש לו תפקיד, שהוא כמובן התפקיד המרכזי, של לעשות עבודה פרלמנטרית, לעבוד, לקדם את האינטרסים ולחוקק חוקים, ולעבוד בוועדות. אני לא אומר לחכים, תהיו רק בוועדות, אתם לא פקידי ציבור. לגמרי. אתם אנשים שמייצגים את העם, תשמיעו את הקול שלכם. לגמרי. הנקודה לקראת ההפגנה מחר ובכלל, ההפגנה מחר היא על מהות הדמוקרטיה בכלל. כן. זאת אומרת, השאלה פה, אם את שואלת אותי, יערה, השאלה פה בכלל היא לא, היא לא ימין או שמאל. זה נתפס שכאילו הימין עכשיו מפגין נגד שלטון בגץ והדיקטטורה של בגץ, ובצדק מבחינתו. אבל כל מי שמבין את הסיטואציה, מבין את המקום הזה, שמערכת המשפט הגיעה עליו, שכרגע יש one man show שקוראים לו אביחי מנדלבליט, שהוא יושב ושולט כמעט על כל הכובעים המשפטיים במדינת ישראל. אולי, זאת אומרת, יכול להיות שנדבר עם אסתר חיות, תדרגן לו איזה תקן כשופט כבר עכשיו, אז בכלל הוא יכול להיות גם השופט, גם הקובע, גם מייצג את הממשלה. זו הסיטואציה. לא סתם המארגנים של ההפגנה קוראים לה דיקטטורה של בגץ, כי הגענו לסיטואציה שאותם אנשים, אותם פוליטיקאים בגלימות שיושבים בתוך, על כס השיפוט בבית המשפט העליון, הם לא מייצגים אף אחד, הם לא נבחרים אף אחד, של אף אחד, הם, אין להם אחריות על כלום, הם נותנים פסקי דין שיכולים להיות מנותקים. אני אתן לך משל דוגמה, בוא נדבר, מחר בבוקר, לפני ההפגנה, הולך להיות בבוקר דיון בבגץ, בשעה 9 בבוקר, הפגנה, דיון על שלילת תושבות של מחבל שניסה לפצוע, שפצע, סליחה, כמה וכמה אנשים, בין השאר חיילים, בגן שמואל. מדובר בדיון שני שיש, זאת אומרת, לפני שנתיים כבר היה, התקיים הדיון הראשון, מחר מתקיים דיון מורחב. כן. ומה היועץ המשפטי לממשלה רוצה לעשות, וכל חבר מרעב השופטים, הם אומרים, בואו נעשה דבר כזה. השאלה היא על שלילת תושבות לאותו מחבל שהוא אזרח ישראלי, תושב באום אל פחם. הם אומרים, בואו נעשה טריק. איזה טריק נעשה? קוראים לטריק הזה סעיף א' 5. מה זה אותו סעיף א' 5? אנחנו בעצם ניקח מאותו מחבל שפל, ניקח ממנו את ההגדרה שהוא אזרח, אבל אנחנו נחזיר לו את הזכויות הסוציאליות שלו. את מבינה מה זה אומר? זה אומר שאשתו, שנייה רק אסביר, אשתו, כן. אשתו של המחבל יכולה לקבל הבטחת הכנסה, בגלל שבעלה, לצורך העניין, הוא נמצא בבית הסוהר. טוב, אודי, אני רוצה להגיד לך... זה עניין של עניין משפטי, בסדר, אני רוצה להגיד לך לסיכום, כי אנחנו צריכים לעבור למשכן הכנסת, אני רוצה להגיד לך, אני לא עושה הנחות לנבחרי הציבור של הימין. מסכים, עוד פעם. בדיוק כמו שאני לא עושה לשמאל. אמר ברל, הולכים לנאום, שילכו לנאום, שיתערבבו עם הציבור, זה חשוב. שיעבור... כבר מגבלות הקורונה. אבל תעשו, אני לא מבחרת להם, תעשו בכנסת. צריכים לעשות בכנסת, אבל גם כן צריכים לקחת בחשבון את המורכבות של הממשלה הזאת, גם בעניין הכלכלי, קפיטליזם וסוציאליסטי. טוב, נדבר על זה, נדבר על זה. חברים, הלל ביטון רוזן במשכן הכנסת, שלום. אנחנו לא שומעים אותך, הלל. הנה עכשיו, כן. שומעים יותר טוב? עכשיו שומעים, שלום. מעולה. כן, כן. אז אנחנו נמצאים בכנסת ישראל בעוד יום סוער, יום שהתחיל בכך שראש הממשלה נזף בחברי הממשלה עקב ההדלפה שדלפה מתוך ישיבת קבינט הקורונה. אותה ישיבה שגם ראש השב"כ היה חלק ממנה, ובעצם אמר שמדובר באירוע חמור שהוא לא זוכר כמותו. ובעצם היום הזה גם כמובן המשיך בהשבעתן של 13 חברי כנסת חדשים שנכנסו למשכן הזה עקב החוק הנורווגי שעבר. 4 נשים ו9 גברים, רובם חברי סיעת כחול לבן יש עתיד, 5 מתוכם. ואנחנו ממשיכים כאן ברצף של דיונים. מספר דיווחים על המתרחש במשכן כאן. המתיחות בין כחול לבן לבין הליכוד ממשיכה יערה. גם ביום הזה הדיונים סביב הריבונות וסביב המחאה מתחדשת ממש כאן מחוץ לכנסת ישראל, גם משמאל וגם מימין מול משרד ראש הממשלה, לא מוסיפים לאווירה בין המפלגות. ועושה רושם שאנחנו באמת רק בתחילתם של דברים, לקראת יום עמוס במשכן, לקראת הצבעות נוספות. היום כמובן גם נבלמה ההחלטה להמשיך ולהעביר הקלות מס לאותם ארגוני חרם ו-BDS, החלטה של יושב ראש כמובן ועדת הכספים חבר הכנסת גפני.
כל הדברים האלה הם במתרחש במשכן הכנסת עד כה. אנחנו כמובן נמשיך ונדווח גם בדיגיטל וגם כמובן אצלכם על המסך, יערה. עד כאן מכנסת ישראל. תודה רבה לאל ביטון רוזן, אנחנו נמשיך כמובן לעקוב. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים אליכם עם עוד עדכונים. דיון נוסף שהתקיים היום בוועדת העבודה, הרווחה והבריאות, ברשותו של חבר הכנסת חיים כץ, עסק בטיפול וסיוע לנפגעי הלם קרב, יוזמה של חבר הכנסת אופיר סופר מימינה, צריך לומר. בואו נראה חלק מהדברים שנאמרו באותה ישיבה. תגידי, אתם הייתם אלופים בצה"ל? אז איך זה הגיע למצב כזה? רגע, אני אגיד לך בדיוק. הלכתי, השגתי לה תקציבים, כסגן רמטכ"ל, השגתי לה תקציבים, דרך אגב, צה"ל לא יכול לתת תקציבים, רק דרך משרד הביטחון. ההכרה במשרד הביטחון, תאמין לי... 2% פחות, 2% פחות מההכרה של הרמטכ"ל לפנסיה, ויש לנו תקציב. דרור זיכרמן מצטרף אלינו, שלום. אהלן. דרור, תנסה ככה, תראה, דיבר שם חבר הכנסת חיים כץ על עניין התקציב, למה הדברים לא נפתרו. ספר לנו מה הטענה, כלומר, איך אפשר היום לסייע להלומי קרב, אנשים שמתמודדים מדי יום עם הצלקת הזו? אני אגיד לך מה, זה צריך, יש כמה וכמה מישורים שאפשר לפעול בהם. בעיקרון, אחת מהבעיות זה העניין של ההכרה, שלפצוע פיזית כמוני זה יותר קל, כי אני הפסקתי פיזית. בנוסף גם יש הלם קרב, אז ההכרה שלי יותר יותר פשוטה. באדם שהוא אין לו פציעה פיזית, אז יש מין נקודת הנחה כזאת שצריך לבחון אותו לעומק, ואז כל העניין של ההכרה הוא תהליך מסובך. דבר שני, יש את העניין של אחרי שמכירים בך, יש את העניין של מיצוי זכויות. זה הולכים עשרות, אם לא מאות אלפי שקלים לנפגעי הלם קרב, שאין להם תקציב, הם לא יודעים איך, מה הם בכלל זכאים. אם תקחי לדוגמה השוואה, נפגעי פעולות איבה, הם מקבלים את זה במימון של המדינה. אבל הלומי קרב שבטיפול, הם לא מקבלים את זה. ובעצם הם לא יודעים אפילו למה הם זכאים, למרות לזכות שמגיעות להם. הדבר השלישי שידעתי צריך לפעול בתוכו, כן. זה אלה שכבר כן הכירו בהם, ואלה שכבר כן מטפלים בהם, מקלים טיפולים או טיפולים לקויים, ולפעמים הם נמצאים בתחתית של השרשרת של אלה שמקלים זכויות מאגף השיקום. היה דיון בעבר על עניין הבירוקרטיה באותם ועדות, על אפילו השפלה שעוברים הנבדקים. איך אנחנו בעניין הזה? שאני זוכר את הדיון הזה כבר לפני שנתיים, אם אני לא טועה. זה כל שנה יש כמה וכמה ועדות בנוגע לטיפול הלם קרב. כן. וכל פעם מגיעים לאותן מסקנות, ואני כבר לא יודע מה הוועדה הפעם הייתה, אני יכול להגיד החלטות קודמות. כן. זה בעיקר לבוא ולשמוע אותם צועקים, להביא את האחים שוגעים שיצעקו, וזהו, ובואו תראו, אלה משוגעים, אלה ככה, אלה ככה, ואלה איך תפעים בהם. הם מצד אחד מציגים הצלחות בוועדות, כל המגב שיקום מציג הצלחות. אז מה, כל דיבורים שני. בכנסת, הם מדברים דיבורים, זה הקטע, זה הסיפור. זה... אגב, אופיר סופר, שיזם את הוועדה... זכותו לומר שאופיר סופר פועל למעננו ופועל... נכון, וצריך להגיד שהוא היה לו איזשהו וידוי בראיון שבוע שעבר, והוא גם אמר על עצמו איך הוא מתמודד עם הדבר הזה, אבל שוב אני שואלת, אז מה, כל דיבורים בכנסת? אני לא יודע מה קורה בכנסת, בגלל זה אני אומר שההכרה צריכה לעבור גם מהכנסת וגם מהציבור. גם עכשיו זה חודש מודעות לפוסט-טראומה, חודש יוני זה חודש המודעות לפוסט-טראומה, וכל שנה יש לך בין 20-25 נכי פוסט-טראומה שמתאבדים, כי הם לא מקבלים טיפול כמו שצריך. מה שצריך זה לטפל ולהכיר ולעזור לחברה האלה. לא כולם יש את הכוחות הנפשיים לצאת מזה, לא כולם יש את הכוחות הנפשיים להתמודד ולהכיר דבר כזה. כשיש לך הלם קרב, אז כל הגוף שלך כואב. זה לא שיש לך... זה בניגוד למישהו שקטוע לו היד, או שקטוע לו הרגל, או שיש איזה פגיעת ראש, שיודעים איך לטפל ואיך להתייחס. כן. פוסט טראומה, לא יודעים איך להתייחס. אגב, אפרופו אנחנו משוחחים, אם כבר... אני זוכרת את הסיפור שלך עולה בתקופה של אלאור עזריה. גם התייחסת בזמנו, היה איזושהי הגבלה לאירוע שאתה חווית בשירות הצבאי.
עכשיו אלאור עזריה מבקש גם שיכירו בו כפוסט-טראומה. מה דעתך בעניין הזה? קודם כל הוא חווה אירוע טראומטי, והוא חווה את האירוע הטראומטי הזה בשידור חי במשך שנתיים. כן. אז אני חושב שבהחלט מגיע לו הכרה, מגיע לו טיפול, מגיע לו שיתייחסו אליו כמו שמתייחסים לנפגעי הלם קרב אחרים שקורה להם, קרה להם דבר כזה, הראש שלו זה סופר קיצוני. כן. אני חושב שצריך להתייחס אליו, הוא צריך לקבל הכרה בזכות. טוב, אודי טנא איתנו כאן באולפן, ישאל אותך גם שאלה. אלן דרור, מה שלומך? בסדר גמור. לפני הכל, אני סתם, אתה יודע, אני אשמח שאתה תספר לכולם על ההליך על ההליך שקורה בכלל עד שאנשים מקבלים את ההכרה. כן, אני גם משרת הרבה במילואים, וראיתי גם אני המון המון דברים, ויש תחושה שמשרד הביטחון מצד האמת לא באמת רוצה לתת להלומי הקרב ולפצועים את מה שמגיע להם. אני מכיר את זה גם בסביבה הקרובה אליי. אנשים נאבקים בשביל לקבל את הזכויות הבסיסיות ביותר. טוב עשה חבר הכנסת אופיר סופר שאלה את הנושא הזה, הוא היה סמג"ד במילואים, הוא מכיר, הוא יודע, ואני יכול להגיד את זה גם בצורה מאוד מאוד פשוטה. אין כמעט, אני שואל עוד פעם, אין כמעט אנשים שהיו בשירות קרבי כזה או אחר, ולא זכאים ולא ראו מראות. מה אתה מציע, זאת אומרת, אם אתה עכשיו יש לך פה את הבמה, מה אתה מציע לקברניטי המדינה שרואים אותנו, או אני מקווה שיראו אותנו ויבינו מה אפשר לעשות בשביל באמת לבוא ולפשט את הסיטואציה, שאנשים צריכים, צעירים צריכים לבוא ולהתחנן בשביל שיקבלו את העוד 2% או 3% נכות, למשל. הדבר העיקרי, קודם כל, מיצוי זכות על חשבון המדינה. עלות של תביעה שרק שפתיחה תיק עולה מלא כסף. על אחת כמה וכמה עורכי דין שלוקחים לך אחוזים מכל אחוז שמגיע לך. אז אני חושב שצריך, למשל, הטיפול, ההכרה, צריך להיות במימון מלא של המדינה לכל מי שנפגע אליהם קרב. נתחיל בזה. כן. אפשר בענייני טיפול, בעניינים שקשורים למיצוי זכויות, ממש צריך להיות בטיפול של המדינה נטו. ואני גם נזהר בלהגיד, אמרת שם שהמדינה לא רוצה לתת, אני לא יכול להגיד שבכל המקרים עושים את זה, אבל יש כאן הרבה מקומות לשיפור. נלחמים. נלחמים בלתת. אנשים, אפשר להגיד את זה עוד פעם, אני לא מחויב לכלום, אני מחויב לאמת, ונלחמים בלא לתת לאנשים את מה שמגיע להם. זה עצוב מאוד להגיד את זה, כי מדינת ישראל יודעת לשלוח אותנו למילואים ולקרבות, ולפעמים, הנה, אתה מספר, אנשים נשארים בקרב ולא דואגים להם, או צריכים להתחנן בשביל שידאגו להם. למרות שצריך להגיד בהקשר הזה, יש לנו איזו תחושה לפעמים שאנחנו רואים איזו עוולה אחת שהיא עוולה יחידה. כן. נגיד לזכותה של מדינת ישראל שזו לא עוולה יחידה. כן. יש בעיה בירוקרטית. נכון. אנשים גם כן תאונות עבודה, נכון. ודברים אחרים שמגיע להם, ואנשים שעושים ביטוחי חיים ולא מגיע להם את מה שהם צריכים לקבל לפי דון. בגלל זה אנחנו עוסקים בו בהכל. בגלל זה אנחנו ברוך השם. דרור, משפט לסיום, אנחנו רוצים להתקדם. משפט לסיום שלך. מקווה שיצא מהוועדה. לא מאמין בוועדה הזאת יותר מדי, אבל אני מקווה שבעתיד צריך לפעול למען הכרה, למען טיפול. כן. ושכל אלום קרב ופוסט-טראומטי יקבל את הזכויות שמגיעות לו, במימון מדינה. טוב. דרור זיכרמן, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה, שמחתי להיות. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, אנחנו רוצים להתעדכן במליאת הכנסת, כרגע השבעה של חברי כנסת חדשים, בואו נראה. כן? אוקיי, גם חבר הכנסת ג'אבר עסאקלה לא עבד, אז יש לנו, אם ככה, 50, יש לנו 65 נוספים נגד, ושניים נוספים בעד, נכון? אז אם כך התוצאות הן בעד 36, נגד 62, אין נמנעים. הצעת אי האמון לא התקבלה. אנחנו עוברים להצעת אי האמון הבאה, הצעת אי האמון של סיעת הרשימה המשותפת, שכותרתה ממשלת סיפוח ואפרטהייד חייבת ליפול. הצבעה.
אנחנו נחזור על התהליך. איפה לא נקלט? חברת הכנסת מאי גולן, מה ההצבעה שלך? נגד. טוב, כמובן זו הבעת אמון בממשלה, חברי הכנסת יושבעו מאוחר יותר. תראו, חברים, זה עבודה של הכנסת, זה נראה כמו הטרלות, כן? להפיל את הממשלה, לחקור את הצוללות, אבל זו עבודת הכנסת בסופו של דבר. והמטרה שלה, בואו נקרא לילד בשמו, המטרה שלה, אף אחד לא חושב, גם האופוזיציה, שהממשלה תיפול ככה. הממשלה נופלת שראש הממשלה או הקואליציה, או בתקציב, לא משנה, שהקואליציה רוצה להפיל אותה. וזה בשביל נושא טוב בשביל... אבל ככה נראית אופוזיציה. כן. ואני חושב... לא, ככה לא נראית אופוזיציה. הפוך, לא נכון, ככה נראית אופוזיציה. לוחמנית, נושכת, מבקרת. ודווקא אני חושב שזה שיש עכשיו קואליציה כל כך גדולה, זה שם את האופוזיציה כל כך בצד, שזה מוציא מנה קצת שיניים. וסוף סוף, כי לא ראינו פה הרבה זמן. איזה שיניים? שיניים של יאיר לפיד? בהבעת אמון בממשלה. לא, אגב, את אמרת מקודם, ככה נראית עבודת הכנסת, הטרלות, עבודת הכנסת, ואני חושב שזה שני דברים. יש את ההטרלות, שיש להם אמירה ציבורית, אנחנו לא מקבלים את הממשלה, שהיא גם כן חשובה. בסדר. תראי, היה לנו פה קואליציה בקדנציה הקודמת של בוז'י הרצוג. אתה יודע מה מצחיק? הם הולכים להבעת אמון, לחקור את פרשת הצוללות, ובמקביל הם הולכים לבג"ץ. בסדר. כלומר, הם מזלזלים בעצמם מזלזלים בתפקיד של עצמם. זה נכון, הם לא מאמינים במשחק הדמוקרטי, אבל אני אומר, אני תמיד שואלים אותי למה אתה אוהב כל מיני שמאלנים, כמו יריב אופנהיימר, אורי זקי, אני אומר, אתה אוהב שמאלנים? אוהב אותם חולה. חבר'ה. להוציא אותו מהתוכנית, מה זה? בערוץ 20. בבקשה. אפילו את אנשי הדגלים השחורים, חלקם, לא את הפשיסטים שביניהם, כן? את הלאומנים הקיצוניים, אבל אני אוהב אותם. למה? כי אכפת להם. כי הם נמצאים פה והם נמצאים, הם חלק מהמשחק, הם לא יורדים לברלין בגלל מחירי המילקי. ואני אומר על האופוזיציה הזאת, סוף סוף, מדינת ישראל באמת ראויה שתהיה לאופוזיציה, ואתם יודעים מה? גם הקואליציה צריכה אותה כדי לדחוף אותה. אתה יודע מה הבעיה של הקואליציה הזאת? שהאופוזיציה שלה יושבת בתוך הקואליציה. זה ברור. זו, לא הצבעות הבאות אי אמון האלה. אבל את יודעת מה יכול להיות המפתח באמת לקואליציה הזאת? דווקא המפלגות שיושבות באופוזיציה, המפלגות מימין, כי דיברנו קודם על כל הנושא של מה שהיה בוועדת הכספים היום ובכלל. עצם זה שנפתלי בנט, או מי שזה לא יהיה, יושבים ודוחפים לנושא הריבונות מהאופוזיציה, זה אמור... לא דוחפים לנושא הריבונות. הם מתנגדים לתוכנית. לא משנה, אני אומר, ברמת התיאוריה, מתנגדים, נכון, מסכים איתך, אומר, או ליברמן, או לא משנה, נושאים לריבונות כמשל, נושאים כאלה ואחרים שחשובים למחנה הלאומי, דוחפים, וראינו את זה היום, את בצלאל סמוטריץ'. אגב, ההשפעה שלהם באופוזיציה הרבה יותר מאשר הם היו בקואליציה, זה שר לענייני קישור. אני אומר, בצלאל סמוטריץ' שיושב וצועק על הימין, או על הליכוד, במסגרתו, כשהוא חבר כנסת באופוזיציה, חבר ועדת הכספים, זה מזיז את כל הספינה של הימין. זה מה שבעצם מנתב את הספינה. לגבי המקום של האופוזיציה, זה בסדר. אנחנו רגילים שיש לנו יושב ראש אופוזיציה, שהוא חלש ופופוליסט, ההתנהגות של ימינה היום מנתבת את הספינה, או עושה בלגן. אני רוצה להגיד משהו על זה, כי הבעיה של ימינה, שהם מהר מאוד נכנסו לתוך הפוזיציה. וכמו שאומרים, רואים לכם, מה קרה? הרי נפתלי בנט ואילת שקד, בסבב א' של הבחירות, ביקרו את נתניהו על זה שהם אמרו כל הזמן, שראש ממשלה תחת קו אישום, זה לא ראוי שהוא יכהן. אילת שקד היא זאת שאמרה שיש לה אמון מלא במנדלבליט ובשי ניצן, והם אנשים ראויים. נפתלי בנט נעם ואמר שהם אנשים שרק רוממות החוק בפיהם. ואז מה קרה? פתאום בזמן הזה של גוש הימין, כן? הם שכחו מהעניין המשפטי, ויומיים אחרי שהם לא נכנסו לממשלה שהם רצו להיכנס אליה. יכול להיות שבנט ושקד מאבדים את הכיוון? לא, אני אגיד לך משהו, בנט ושקד... תסביר לי, אני אגיד, אתה יודע מה, אני אחדד את השאלה ואז תשיב. בצד אחד, בצד המשפטי, שחשוב מאוד לימין, הם לא תוקפים את מנדלבליט. אולי לפעמים תגובה רפה. יכול להיות לפעמים... זה פוסט אחד שנפתלי בנט בארבע שנים של חקירות. נכון. שהוא יודע שראש הממשלה יכול להציל את עצמו מהחקירות, אם היה הולך להכירה לפני שנתיים, היום הוא היה מקבל פרס נובל במקום לשבת על... נכון, וסמוטריץ' כן תוקף, צריך להגיד, אבל במיוחד בנט ושקד, שקד שכל הזמן בצד של מנדלבליט בעניין הזה. כן, יש הודעות רפות, אגב, ברעיונות ששואלים אותם, אז הם עונים, כן, אבל לצורך העניין, אין שם את ההתנגשות. ובעניין של הריבונות, הם מתנגדים לתוכנית טראמפ, הם אומרים, זה לא מספיק, זה הקמת מדינה פלסטינית וכו' וכו', זה כל ימינה. עכשיו, בלי להגיד, אני, אתה יודע, בלי לחוות דעה, אבל איך הם רוצים, אתה יודע, רוב הימין, בתחושה שלי, לא מתכתב עם מה שהם מנסים לדבר עליו בכלל. וזו בדיוק הנקודה. קו השבר של מדינת ישראל היום, זה כן ביבי, לא ביבי. לא משנה, בלי לנתח את זה עכשיו למבט האנתרופולוגי העמוק של זה, אבל זאת המציאות. ובנט ושקד, באמת, בסיסטם העמוק שלהם, לא רק בגלל שהם היו בלשכה והם הסתכסכו איתו, הם במחנה רק לא ביבי. הרבה יותר מתאים להם לשבת עם יאיר לפיד, כמו ברית האחים שהיה, מאשר עם דודי אמסלם ועם דוד ביטן. ואני חושב שלכן... אבל אתה שוכח, ברלה, אתה שוכח נקודה מאוד משמעותית,
היו משחקים כאלה ואחרים שהילד פקדה, והיו כל מיני אייטמים וידיעות על זה שהיא פקדה. הילד רוצה להיכנס לליכוד. הילד רוצה להיכנס לליכוד. הילד רוצה להיכנס לליכוד, ונפתלי רוצים להיכנס לליכוד, והחלום של נפתלי בנט להיות ראש הממשלה, הוא בעצמו יודע שיכול להיות אך ורק דרך הליכוד. ובסופו של דבר, במוקדם או במאוחר, הם ימצאו את עצמם שם. למה? כי את מדבר, אז מה הם מספרים לנו סיפורים על מפלגת הציונות הדתית, וכמה חשוב זה הנקודה של הייצוג של הציונות הדתית. אז זה בדיוק מה שאני אומר לך, שמה שמדהים לראות, ששת המנדטים שימינה זכתה בהם, הם מורכבים מחמש מפלגות שונות. חמש מפלגות שונות מייצגות את הציונות הדתית, ואני אומר, שיתאחדו לסוג של רשימה אחת. בפועל, אנחנו גם נראה את זה עוד מעט עם חברות כנסת החדשות שנכנסו, ובכלל, בתוך סיעת הליכוד, יש יותר ח"כים סרוגים מאשר במפלגת ימינה. הציבור הציוני דתי לא מצביע לימינה, וזו עובדה מוגמרת לצערנו הרב. כנראה שהתפקיד ההיסטורי שלה, ואני חושב שבמובן הזה זה לא רק טעות טקטית, זה גם כן טעות אסטרטגית. זה לא רק חכם ערכית, אלא זה גם כן לא חכם פוליטית. הציבור שלהם לא רוצה לראות את נתניהו יושב בבית המשפט. הם היו צריכים לחבק את נתניהו, במקום זה כל אמירה שלהם נגד נתניהו, על זה שלא ראוי, וכל אמירה שלהם מעומעמת על מערכת המשפט, רק מוציאה אותם יותר מהמשחק ומסניעה אותם על השיטה. זה מעניין. הם ייכנסו פנימה. זה מה שיקרה, בסופו של דבר. טוב, היום בוועדת הכספים נשלל הפטור ממע"מ על דלקים לארגונים אנטי-ישראלים. חבר הוועדה, חבר הכנסת אופיר כץ מהליכוד, מצטרף אלינו למשכן הכנסת. שלום, חבר הכנסת כץ. ערב טוב. אז בוא ספר לנו באמת על הדיון הזה. עסקנו בו בשבוע שעבר, והיום מגיע לידי מיצוי. כן, היום בעצם הצלחנו לסכל את התהליך הזה שבו אנחנו מעניקים איזשהם הטבות לארגונים שפועלים נגד מדינת ישראל. את צודקת, זה התחיל בשבוע שעבר כשזה עלה לוועדת הכספים, ואז התקנו אותנו שחלק מתוך הארגונים שאמורים ליהנות מההטבה הזאת הם ארגונים אנטי-ישראלים שמדברים רעה כנגד מדינת ישראל וכנגד חיילי צה"ל. ביקשתי מהצבא בדיון להסביר האם הטענות נכונות, לא נכונות. מאחר והטענות לא הוכחשו, אז ביקשתי מיושב ראש, כמרכז הקואליציה בוועדה, לדחות את ההצבעה. ובמהלך השבוע, בסוף השבוע למדתי על אותם ארגונים האלה, ובאמת מדובר בשני ארגונים שעוינים למדינת ישראל, ארגון דיאקוניה למשל, שהוא שולח לפה אנשים במסווה של תיירים. מה שהם עושים פה, הם באים לגדה המערבית, לומדים מה קורה פה, כמובן, מה הפשעים שעושים במרכאות חיילי צה"ל, והם יוצאים חזרה לחול ומפיצים דברי שטנה על מדינת ישראל וחיילי צה"ל. הארגון השני, MCC, ארגון שפנה לחברי הקונגרס להתנות את הסיוע האמריקאי בפעולות שאנחנו עושים כנגד האזרחים הפלסטינים, שאנחנו עושים פעילות כנגד האזרחים, דבר שהוא כמובן לא נכון, ושני הארגוני המחנה המשותף שלהם, פעילות אינטנסיבית בשיתוף עם ארגוני ה-BDS. חבר הכנסת כץ, ולכן היום... כן, אני קצת מבולבלת, כי אני מבינה שיש ארגונים שכן קיבלו את ההטבות, וחבר הכנסת בצלאל סמוטריץ' הוציא הודעה שמדובר בישראבלוף. תעשה לי סדר בעניין הזה. אז כן, נעשה סדר. בתקופתו של נפתלי בנט, הארגונים האלה כן אושרו והם כן קיבלו את ההטבות האלה. אז לא שמעתי את סמוטריץ' מדבר. היום כשאנחנו עוצרים את המהלך הזה, אז כנראה שזה מציק לו שמי שעוצר את זה אנחנו, הליכוד ויושב ראש הוועדה גפני, מה שהם לא היו ערים לו. אז לא העברתם לא עם הרשימה המשותפת? לא העברתם עם הרשימה המשותפת, כמו שהוא טוען? אנחנו, הייתה לנו מטרה. כן. שני ארגונים שהיו אמורים ליהנות מהסיוע הזה, לסכל את ההטבה הזאת, וזה מה שעשינו היום. הארגונים, שני הארגונים הללו שפועלים נגד מדינת ישראל, לא יקבלו את ההטבה שהייתה להם עד היום, בתקופתו של נפתלי בנט. אז כלומר, היטבתם מאותה תקופה של השר בנט. אז מה הסיפור? תגיד לי, מה כל הזמן הריבים האלה בין ימינה לבין הליכוד? אני לא מצליחה להבין. תראי, אין להם כל כך הרבה מה לעשות עכשיו, רק לדבר. בזמן שהם מדברים, אנחנו עושים. זה עובדה שהיא כנראה מעצבנת אותם, אבל זה מה שהולך להיות במהלך השנים הקרובות, הם יצטרכו להתמודד עם זה. תגיד, אני רוצה לשאול אותך גם על הסיוע לדבריה, אבל לפני זה, ראינו את ההתבטאויות הקשות של חבר הכנסת שלח נגד שני עיתונאים בערוץ הכנסת. אני כמעט לא שמעתי את חברי הכנסת מהימין מתבטאים בעניין הזה. אולי פספוס שלי, אז... אולי ככה ננצל את הבמה.
תראי, מה שראינו שם, אני בטוח שהיית שומעת, זה היה מקבל הרבה יותר ביטוי אם זה היה חבר כנסת מהימין שתוקף עיתונאי. התבטאות באמת שלא הייתה צריכה לאמר על ידי שלח, היא באמת ירדה למקומות שלא חזינו, להשתלח ככה בעיתונאי בגלל שהוא שאל שאלה שהיא לא נוחה לו. מה, חופש הביטוי הוא רק כששואלים שאלות שהן נוחות? כשאתם מדברים על נתניהו שהוא יוצא נגד התקשורת שפועלת נגדו, אז הוא נגד חופש הביטוי, וכשזה פעם אחת שאלה לא נוחה לך, אז אתה יכול להשתלח, ועניין חופש הביטוי הוא כבר לא חשוב. חופש הביטוי הוא צריך להיות תמיד ולכולם, לא רק מתי שנוח להם יכולים לנופף בזה, כן. בדגל חופש הביטוי. כן, טוב, בוא ספר לנו על דברים, ההתקדמות בעניין טבריה, נפגשת ואתה רוצה להעביר תקציב לשם, היה לך דין ודברים עם השר ישראל כץ? כן, קודם כל החלטת ממשלה, דברה קיבלה חיזוק של 50 מיליון שקלים, שזה חיזוק מאוד מאוד משמעותי. חלק הוא לעיר הזאת שהיא בעצם, היא כבר 20 שנה בתוכניות עברה, כן. עם גירעון מאוד מאוד קשה. וכשבעלי בתי המלון פנו אליי לעזרה, אני כמובן נסעתי לטברה ונפגשתי איתם, וגם עם ראש המועצה, ראש הוועדה הקרואה המוני מעתוק. והם הציפו בפניי את הבעיות שיש לעיר, שגם ככה סובלת מבעיות, כמו שאמרתי כבר שנים. אבל עכשיו בעידן הקורונה, שטבריה העיר שהתיירות החוץ שלה, זה הבסיס שלהם, וכשאין מטוסים, אז אין תיירות לטבריה. והם באמת ספגו מכה מאוד מאוד קשה. החלטת הממשלה נתנה איזשהו מענה, יש עוד כמה נקודות שהם הציפו בפניי, ואני מתכוון להעלות את הנקודות האלה בוועדת הכספים, דיברתי כבר עם יושב ראש גפני, ואנחנו נקיים דיון מיוחד, סיוע לעיר טבריה, בקרוב מאוד, בשביל לנסות ולעזור להם, גם בהיבטים שהם הציפו בפניי בפגישה. חבר הכנסת אופיר כץ מהליכוד, תודה רבה. נמשיך לעקוב. תודה רבה, יאללה. ערב טוב. כן, אודי, מה, תעשה לי סדר. הלכנו לאיבוד. אז עוד פעם, נחזור לסיפור עם ועדת הכספים. כן. מה שקרה, דיברנו על משילות, כל הזמן, כן. דברים על הנקודה הזאת. מה, הרי, אופיר כץ לא מדייק? אני לא יודע אם הוא לא מדייק, אני יודע מה העובדות. אוקיי. העובדות הן כרגע, ואופיר, לזכותו יאמר, יחד עם קטי שטרית, עשו עבודה חשובה וטובה, ונלחמו בשבוע שעבר לדחוף ולהזיז את הנושא הזה. מה שקורה, הבעייתיות היותר גדולה היא, שמה שהוחלט היום בוועדה, זה לתת, כמו שאמרנו קודם, למנהל הפעולות בממשלה בשטחים, אלוף בצהל, פקיד, בכיר, אבל כן. פקיד. את הכוח להחליט. מה זאת אומרת, כרגע יש לנו אלוף שהוא ציוני, שהוא תומך ישראל על הכיפק. יבוא מחר מישהו, פקיד כזה או אחר, שלא יבוא לו בטוב אותם ארגונים כמו בצלם. ובואו, אנחנו מדברים על עטבות במס לארגונים, לארגון שמממן את בצלם ואת עדאללה, זה אנשים שרוטפים את חיילי צהל, כל מי ששירת בהתיישבות, רואה אותם, מכיר אותם, ואנחנו, הרי אין כסף מיותר למדינת ישראל היום, בואו נדבר על זה. אנחנו ניתן להם את העטבה במס, חסרים אנשים בקורונה ובהתיישבות, באלף מקומות אחרים שצריכים את הכסף הזה, למה? כאילו, זאת אומרת, ועוד לתת את הכוח. אנחנו מדברים על משילות של חברי כנסת, חברי כנסת צריכים להחזיר את הכוח אליהם, לא לגלגל אותו הלאה. הם נבחרו ציבור, אנחנו בחרנו בהם, אתם צריכים לשמור על האינטרסים שלנו, אזרחי ישראל, ולתת את הכוח אליהם, ולא להעביר אותו הלאה למטפה. כן, ברלה. קודם כל, לגבי ההתנרקויות וההתנצחויות בין אנשי ימינה, אני אומר בעניין הזה, ואני אומר את זה באהבה, בהצלחה לשני הצדדים. נכון. אני חושב שבקטע הזה, זה שימינה באופוזיציה, עושה רק טוב. נכון. גם כן דני דנון חוזר מהאום, בעזרת השם, יהיה לנו פה שמח, זה מאתגר את חברי הכנסת מהימין. שראש תקל הבא, אתה יודע, בוא, זה לא יהיה כזה תאום. לא, בזמנו היה את הדנוניזם, ואז הם רבו מי יותר מוציא את השמאלנים מהחוק, סתם. אבל יש פה שתי נקודות שלדעתי מפספסים אותם. הנקודה הראשונה, ונקודה משמעותית, מדינת ישראל נותנת כסף, נותנת סיוע לארגונים, לארגוני חברה אזרחית. חלק מהסיוע שמדינת ישראל מעניקה, כן? זה כמו תקציבים שנותנים, כן. זה גם כן סיוע בהנחות על מס, על דלק. זאת אומרת, מדינת ישראל פה, לצורך העניין, לא רק מקלה איזושהי הנחה, לא מורידה איזשהו מס, שיתנו אלא לי נותנת, גם. שיתנו גם ליערה. נותנת תקציב. למה לתת לארגונים שתומכים? זאת נקודה אחת. לא יכול להיות שמדינת ישראל תיתן תקציב לארגונים כאלו, ונקודה שנייה ונקודה משמעותית כן. פחות. הארגונים האלו, השורשים שלהם, וגם כן ממש, לא רק הליבה האידיאולוגית שלהם, גם כן הליבה הארגונית שלהם באירופה. מדינת ישראל בעצם היום מממנת ארגונים אירופאים, הרי זה הקרן החדשה לישראל, טוב. מביאה לפה כסף אירופאי, ארגונים עם תשתיות מאוד מאוד עמוקות באירופה, כן. ולכן אין שום סיבה... טוב. ברל קרומבי, אודי טנט, תודה רבה שהייתם איתנו. תודה. אנחנו מסיימים התוכנית של זמן כנסת, מחר כמובן כאן ב-4 אחר הצהריים, אחרינו שרה בק, לאחר מכן שמעון ריקלין ומהדורת החדשות, תישארו עמנו, תודה שצפיתם.